הרבה אומרים שהשוק מצומצם וכאלה, מה אתה חושב על זה? הייתי בפייז שאין לי כסף ואני יזם לא מצליח, עברתי אותו. למדתי איך להצליח, התחלתי לעשות עסקים מצליחים. עשיתי מלא כסף, עשרות מיליונים, בלי אנשי מכירות, בלי צוות, כלום. יופי, עברתי את הפייז הזה. אם אתה כבר בוחר בפרסונל ברנד, איך עושים את זה בצורה טובה? אני אוהב את האופטימיות שלך. אני טועה? בענק. איך יוצרים חזון שהוא ממש ממש טוב ועוזר לך לרתום אנשים לעבוד אצלך ואיתך ביחד? יש לי 5 אנשים, כולל החברה שלי ביניהם, שאנחנו ביחד מגלגלים בשנה 150 מיליון שקל. מה שאני לקחתי פה תובנה ממש טובה, זה לא לחשוב על השלב הבא, אלא 10 צעדים קדימה. בפרק שלנו אירחתי את שלו יפרח, הבעלים של המון עסקים כבר קשה לזכור, בעיקר מכללת ריצ'ר, שזה ללימודי שיווק דיגיטלי, ספיזי זה ללימוד אנגלית, ויאללה בוא ניתן בראש. אז עכשיו שלו, אני שמעתי שהצבת יעד עד 2030 להגיע לשווי חברה של מיליארד שקל, איך מגיעים לשם? קודם כל עד 2028. וואו, הקדמת. לא עד 2030, לא, תמיד זה היה עד 2028. אוקיי. עם תוכנית, קודם כל כהגיוני. שמע, זה קשה לענות על זה בשאלה של איך מגיעים לשם, כי שווי של חברה מורכב מהרבה מרכיבים. אוקיי, בסוף הוא מורכב לך ממחזור מכירות, הוא מורכב האם יש טכנולוגיות או אין טכנולוגיות, הוא מורכב מסוג הצוות שיש לך, מה המוצר שאתה מוכר, לאיזה שוק אתה פונה, איזה סוגי לקוחות יש לך בקצה, מעבר לשוק, מעבר לקוחות, גם אם זה B2B, האם זה SMB, האם זה מידיום, האם זה לקוחות מהפורשן 500, זה עולם שונה לגמרי. והדבר הנוסף זה האם יש לך MRR, אם יש לך ARR, כאילו האם יש לך recurring revenue שחוזר על עצמו. זאת אומרת, יש המון מרכיבים. מה זה אומר מה שאמרת? זו שאלה מעולה. אתה צללת ישר על זה, אמרתי כולם פה מבינים עניין, אז אמרתי בוא נדבר כבר במביני עניין. MRR, monthly recurring revenue, כאילו, דיברנו על אנגלית, אחר כך כן, פיזי. גם קנינו דיילי אנגליש, שזה גם מותג שלנו, מעניין. כן. מה זה אומר? זה אומר ככה, יש לך בעצם לקוחות חוזרים, שחוזרים כל חודש. אם בעולם שלך, של השירות, זה נקרא ריטיינר, נכון? כן. אז בעולם התוכנה, בעולמות המערכות, הסאסים, לא משנה מה, זה נקרא מנויים. אוקיי, recurring revenue. בעצם תשלום חודשי. תשלום חודשי שאתה יכול לחזות אותו מראש. זאת אומרת, איך אתה יכול לחזות מראש? הרי אתה לא יכול לחזות מנוי. אתה כן יכול לחזות אותו בצורה כזאת או אחרת. אם יש לך מספיק דאטה, אני יכול לדעת כמה הצ'רן, מה הנטישה שלי, אני יכול לדעת מה ה-lifetime value של לקוח שלי, כמה זמן הוא נשאר אצלי בממוצע. זאת אומרת, אני יכול לחזות שאם נכנסו לי החודש 100 אנשים, כמה יסיימו את השנה. ואז אתה יכול לעשות חיזוי יחסית מדויק של כמה ARR צפוי להיות לך. annual recurring revenue, מנויים שנתיים. ככל שזה גדול יותר, ככל שזה יציב יותר, ככל שהנטישה קטנה יותר, ככל שהתלות שלהם בך גדולה יותר, ותוסיף לזה את כל המרכיבים של מחזור מכירות, השוק שאתה נמצא בעבודה בדברים, טכנולוגיה אם יש לך, השווי שלך יכול להיות יותר גדול. כשאתה יוצא להנפקה, אתה רוצה לבוא עם כל הדברים. רווחיות טובה, מחזור מכירות גבוה, ARR טוב, מוצר חזק, או מוצרים, או טכנולוגיות טובות בחברה שמחזיקים את הלקוחות שלך ממש קרוב אליך וחזק. ואז אתה יוצא, אני מכוון להוציא את זה בהנפקה, מאוד חזק, והציבור צריך להאמין. הרי אתה לא רוצה לבוא ולהגיד, יש לי רעיון, אני מגניב. אתה רוצה, כשאני יוצא להנפקה, אני רוצה לבוא עם חברה רווחית, טובה, יציבה, שגם אתה, אם אתה משקיע בבורסה, תוכל לקנות מניה בחברה הזאת, כי אתה מאמין בי, כי אתה מאמין בחברה, כי ראית את הדרך. הבנתי אותך. זאת אומרת, כאילו, אחד הצעדים המשמעותיים זה בעצם לעשות תשלומים חודשיים, ואז ככה אתה יכול גם לחזות מה יקרה בהמשך ואיך ילך. ואני רואה גם שרוב העסקים שלך הם מאוד מאוד סקיילבילים. סתם לצורך דוגמה, הכשרות, קורסים, תוכנות SaaS זה בעצם נגיד נטפליקס וכאלה, שבעצם הם לא מספקים לכם את השירות ישירות. ואז ככה זה רץ לבד. אתה חושב שיש קשר בין זה לבין ההצלחה שהגעת, ובין לאן שאתה שואף, כאילו, זה קשור? האם קשור זה שיש לי עסק סקיילבילי לזה שהצלחתי? לא יודע. זה בטח קשור לסט הכישורים שרכשתי לאורך השנים. אתה יודע, זה לא ש... אבל אם היית עושה את זה בענף של שירותים, והיית צריך, כי ברגע, עכשיו בוא נסביר את ההבדל, לצורך הדוגמה, אם עכשיו אתה עושה לקורס של מכללת ריצ'ר, אני לדפי נחיתה וקמפיינים, אני משיג 100 לקוחות, אתה משיג 100 לקוחות. אני, כדי להכיל אותם, אני צריך עובדים, אני צריך אנשי מכירות, אני צריך המון עבודה. אבל גם יש עובדים. כמה עובדים יש לי בחברה? נכון, אבל באופן יחסי פר לקוח אתה צריך פחות. לצורך הדוגמה, אתה לא חושב? כי אתה לא... מבחינת לספק את השירות. אתם לא מספקים שירות כי זה מוצר דיגיטלי. נכון, אבל בוא ניקח השוואה, יש לי חבר קולגה שאני מכיר אותו, שהוא בעסק הסרוויס, בעולמות השיווק. ואני בעסק, יש לי מכללה. עכשיו, יש לי, מעבר ללימודי שיווק, יש לי עוד מקצועות, וידאו וזה, אבל בוא נשאיר את השיווק אל מול הסוכנות שיווק שלו. אוקיי. אני מלמד שיווק, הוא סוכנות שיווק. בסדר, ניקח את שני העסקים האלה. נכון שאני מכללה, זה לא חוכמה, כי יש לי עוד מוצרים שונים, אז הרבניו שלי הרבה יותר גבוה. אבל אם נשווה שיווק לשיווק שנייה, בסדר? המחזור מכירות של הלימודי שיווק שלנו, הרבה כסף, בסדר? ואנחנו מייצרים אחלה מחזור מכירות, אבל גם שלא, משירותי שיווק זה אותו מחזור מכירות כמעט. עזוב את המחזור, נדבר על רווח.
עכשיו, גם הרווח הוא לא כזה גבוה שאתה עובר את נקודת הברייק איבן שלך. כי משווק שעובד כשכיר בחברה, כמה לקוחות אתה חושב שהוא יכול להחזיק? 20, 30? אוקיי, כמה מכניסים 30 לקוחות? כמה מכניסים 20 לקוחות? 80, 50, 60. כמה עולה המשווק? 10 בחודש, משהו כזה? אז מה הרווחיות שלך? בערך פי 8. על העבודה של המשווק. אז אתה רוצה להגיד לי שזה לא רווחי? תוסיף את כל הלוגיסטיקה מסביב. אחי, איפה אתה? אתה ברווחיות של יותר מ-50%. וואלה, אחוז רווחיות שלו יותר גבוהה משלך? לא, היא לא יותר גבוהה משלי. אבל, וזה אבל ענק, היא לא רחוקה משלי. זאת אומרת, כל עוד אתה עסוק בסקייל, קשה מאוד להיות רווחי בתחום הסרוויס. כשאתה עסוק בסקייל, אתה תמיד בהון חוזר. אתה אומר כאילו כמות גדולה. לא, שאתה צומח, שאתה כל פעם שם הון חוזר בצמיחה. אז אתה לא רווחי, כי אם יש לך רווח פנוי, הוא הולך לצמיחה. גיוס אקסטרה כוח אדם, עוד הוצאות על השיווק, פתיחת מחלקות חדשות, זאת אומרת, אתה עסוק בצמיחה. אם אתה מייצב, אתה פתאום אומר לרווחיות מטורפת. הבנתי אותך, אז אתה אומר זה קשור הרווחיות, האם אתה ממשיך לגדול ולהתפתח, או האם אתה נשאר במקום? זה לא עניין של נשאר במקום, זה עניין של אופטימיזציה. זאת אומרת, יש שלב של צמיחה ויש שלב של אופטימיזציה. בצמיחה אתה בהכרח לא רווחי, כי בצמיחה אתה לוקח, אתה כן רווחי, אבל אתה לוקח את כל הרווח הפנוי להון חוזר בחברה כדי להגדיל אותו. בדיוק, אבל כשאתה בשלב אופטימיזציה, אוקיי, עצרנו, אני כבר אוטומטית עם יותר כסף בכיס. ופה אני גם מדייק את התהליכים. אין לי כוח אדם עודף. אין לי משווקים שלא נותנים סרוויס כמו שצריך. זאת אומרת, אני מתחיל לדייק הרבה יותר. איך אתה יודע אבל מתי לעצור את הגדילה? מתי שאתה רוצה לעצור את הגדילה. אתה אומר, זה בחירה, ואם עכשיו בן אדם רוצה לרוץ 5-6 שנים קדימה, רק בגדילה? תהיה בגדילה, בהצלחה. אז אתה אומר, זה קשור לשם הרווחיות, הבנתי. ברור. ומבחינת הצעדים שנקטת, מה הם רוב הפעולות שנקטת כדי באמת לקדם את זה? הבנתי, נגיד, צעד אחד משם, זה המנויים בעצם, תשלום חודשי שמייצר לך איזשהו יציבות. לא, זה הרבה יותר רחב, בוא נלך אחורה, מההתחלה. כדי להגיע לחברה של מיליארד, עברתי תהליכים, לריצות חברה של מיליארד, עברתי תהליכים והגעתי לתובנות עם עצמי. הייתי בפייז שאין לי כסף ואני יזם לא מצליח, עברתי אותו. למדתי איך להצליח, התחלתי את עסקים מצליחים. עשיתי מלא כסף, עשרות מיליונים, בלי אנשי מכירות, בלי צוות, כלום, יופי, עברתי את הפייז הזה. עכשיו אני בפייז שאני אומר לעצמי, אוקיי, היה לי חברה שיודעת לייצר מלא כסף, עשרות מיליונים בשנה, בלי אנשי מכירות, הכל דיגיטלי, ואני אומר, יופי, מה עכשיו, מה המהות בחיים? בואו נלך למשחק הבא, בואו נלך למשחק של הגדולים. הרי בסוף כשנתסתכל על האנשים הכי עשירים במשק, הם לא אנשים כמוני, הם אנשים שלמדו את המשחק של הגדולים. עכשיו, מעבר לזה, הבנתי עוד בעיה שהייתה לי כשהייתי בחברה בסקייל קטן, זה אתה one man show. וקשה לרתום אנשים טובים למסע שלך, כי אין לך חזון, אין לך איזושהי... כאילו זה אתה מול, זה בוא נעשה רווח והכל טוב ויפה. אז הבנתי שצריך, בשביל לרתום אנשים טובים יותר, אני צריך לרתום אותם למטרה משותפת, לחזון משותף. ובמקום שהם יגרמו לי להיות עשיר יותר, אני צריך לגרום לכולם להיות עשירים יותר. זה חייב להיות חלק מהמשחק. אז השינוי הראשון שנעשה, זה לבנות בסיס של חברה, שיש לה חזון, יש לה ערכים, יש לה יעדים, יש לה תוכנית 5 שנים קדימה אמיתית, אבל היא כתובה. ואני אגב, סיכמתי את 2024 וראיתי, 2023 זה היה מצחיק להראות לאנשים היום את 2023 איך סיכמתי, שהיה לי KPI, מדדים, אתה יודע מה זה KPI, נכון? Key Performance Indicator, זאת אומרת, היה לי KPI לכל דבר. למוקד היה לי מלא KPI, למחלקת שיווק היה לי KPI, למחלקת תקשור לקוחות, Customer Success וכן הלאה וכן הלאה. וראיתי ב-2023 שהרבה דברים היו רחוקים. ב-2024 שברנו את מה שרצינו באיזה 30% יותר למעלה. ואז פתאום אתה מבין שלהגיד חברה של מיליארד, זה לא רק שזה לא תלוש, זה ריאלי לגמרי. כי אם שברנו את 2024 במה שרצינו, 2025 אנחנו רושמים את התוכנית, אנחנו אומרים, שלב, אתה לא חושב שזה מעט מדי? אני אומר להם לא, כי בשביל להגיע לחברה של מיליארד זה בסדר גם אם נעמוד רק בזה. אם נשבור את זה מדהים, כי אנחנו כבר בפור. אבל גם אם נגיע רק לזה, זה גם מעולה, כי... זה הקצב של מיליארד. עכשיו, אז זה חזון, זה ערכים, זה יעדים, זה תוכנית ברורה, זה מטרה משותפת. זה לתת לאנשים להבין שיש להם אופק בחברה, ולהתעשר יחד עם החברה. כי אם אתה יוצא להנפקה ויש להם אופציות, הם מתעשרים יחד עם החברה. כמה סיפורי מתעשרים שמעת מחברות שהונפקו, או אקזיטים שקרו. זה רק בזכות הדברים האלה. עכשיו, למה שזה יהיה רק בהייטק? למה שזה לא יהיה אצלנו? כשעשיתי את זה, וזה הבסיס, מזה התחלתי, אוקיי, לפני MRR, וחלק מהתוכנית זה גם הדברים האלה. אז אחרי שהבנתי את זה, התחלתי לפעול לכיוון הזה. אז יש שלבים לכל דבר. יש שלב ראשון לחדור לשוק ההשכלה המקצועית בישראל. אוקיי, מוצר שאני מתחרה עכשיו עם שחקנים הגדולים, זה לא מוצר של 1,000-2,000 שקל, זה מוצר של 17,000 שקל. אני מתחרה עם הקריו, עם ג'ון ברייס, עם האוניברסיטה הפתוחה, אני מתחרה עם השחקנים הגדולים. איתם אני רוצה להתחרות, אני לא קורס דיגיטלי, אני מכללה. אז בואו נחדור לשוק. חדרנו לשוק, אנחנו בשלב הזה. מדהים, מה השלב הבא? בואו נתחיל להכניס מוצרים נוספים בתחומים נוספים. עריכת הוידאו שרכשנו את מכללת הוידאו של טרייבר, יזמי בינה מלאכותית, שמשהו הולך להיכנס עוד רגע, קורס מכירות, שהתחלנו כבר להעביר כמה מחזורים ותכף ייכנס. זאת אומרת, בואו ניכנס לעוד תחומים מקצועיים. השלב הבא שיהיה, אפילייט שיש כבר ורץ. זאת אומרת, השלב הבא שיהיה, זה, אני לא יכול לדבר עליו כבר, זה כבר רק לחברה, ויש את השלב הבא, שאני יודע מה קורה ב-26, אני יודע, כל החברה יודעת מה קורה ב-2026. וואו, אבל
אתה לא חושב שבחמש שנים העולם מתקדם מהר יותר? אני אעשה לך דוגמה, כשאני מציב יעדים, אני מציב שנה קדימה, כי בסוף העולם משתנה מאוד מהר, מתפתח, ואתה צריך להתאים את עצמך לשוק. זאת אומרת, אם לפני 5 שנים, אין מצב שהיית מכניס AI, נכון? לא היית חושב על AI בחלק מהתוכנית והפעולות. לעומת זאת, אם עכשיו אתה אומר היום 5 שנים, כן היית משלב AI. וכל מיני כאלה שזה מתעדכן. קודם כל, כמו כל יזם, חייב להיות גמישות. דבר שני, בתוכנית שלנו, אנחנו לא אומרים זה התוכנית ורק לפי זה נרוץ. התוכנית היא קווים מנחים למה צריך לקרות. האם המוצר יהיה בינה מלאכותית או יהיה סייבר, זה פחות קריטי. המוצר הוא לא קריטי כמו התוכנית, כי מוצר יהיה. איזה מוצר פחות קריטי, אתה מבין? בתוכנית, תוכנית מנויים, תוכנת מנויים, האם זו תוכנה שקשורה לבינה מלאכותית או קשורה לניתוח דאטה? זה לא משנה. העיקר שזה יהיה. התוכנית היא מאוד ברורה. מה יכול להשתנות? או יותר נכון להגיד, איך יכול להשתנות? מה צריך לקרות? ברור לנו. ולזה אנחנו מתכנסים. יש יעדים מספריים בכסף, יש יעדים בכוח אדם, יש יעדים לכל דבר, אנחנו מודדים הכל. אנחנו מודדים ברמת הזמן מענה ללקוח בקשרי לקוחות, מודדים כמה זמן לוקח ללקוח להכניס שקל ראשון שלומד אצלנו בתוכנית, אנחנו מודדים כמה זמן מרגע שלקוח נרשם עד שהוא מקבל שיחה מהקשרי לקוחות לברוך הבא לתוכנית, אנחנו מודדים כל דבר אפשרי, ואנחנו יודעים אם נעמוד בכל ה-KPI שלנו, אז תגיעו ליעדים. אנחנו נגיע ליעדים. ואם נגיע ליעדים, אנחנו בדרך הנכונה לחברה של מיליארד. יפה מאוד. וכל התוכניות שלכם מבוססות רק על מדינת ישראל, או שאתם רוצים להיות גלובליים יותר? כי זה סכום שהוא גבוה, במיוחד למדינת ישראל. הרבה אומרים שהשוק מצומצם וכאלה. מה אתה חושב על זה? בתור אחד שאתה מכיר ונפגשת עם כמה אנשים פה, ואתה אולי נחשפת קצת מחזורים של אנשים פה, אז אתה יודע שהשוק בישראל מאוד מאוד גדול, ויש מלא כסף, במיוחד בעולמות ההשכלה. כי שוב, עוד פעם, המתחרים שלי זה לא רק מי שמוכר באונליין. טכניון, אוניברסיטת תל אביב, מכללה למינהל, אוניברסיטה הפתוחה. הם בירידה דרך אגב. זה לא משנה שהם בירידה, הם עדיין מגלגלים מאות מיליונים, בסדר? השוק מטורף. יש ים כסף בעולם ההשכלה, אנשים רוצים ללמוד. השכלה מקצועית, השכלה אקדמית, לא משנה איזה השכלה, אנשים רוצים ללמוד, אנשים רוצים ידע. אוקיי? זה שוק שהוא רק הולך וצומח. ואם אתה יודע שיש ביקוש בשוק הזה שנקרא ידע, ובמצב שיש גם ביקוש בשוק הזה שנקרא מערכות, שיעזרו לך לעבוד טוב בתוכנות, מה שנקרא, הסאסים הולכים וצומחים. אז זאת אומרת, אני נמצא על שני פרמטרים שהם רק הולכים וצומחים, ובשוק שהוא מאוד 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 רווי בכסף דווקא. יש בשוק הישראלי מלא. יש מספיק. אחי, למיליארד בטוח. וואלה. אחי, איך תסתכל בבורסה הישראלית? תראה כמה חברות... אחי, בסוף פעם מסתכל, אני אגיד לך בצורה הזאת. כך אני לוקח את 5 אנשים מהראש שלי, עכשיו שאני רושם ברשימה, או חושב ברשימה, אוקיי, יש לי 5 אנשים, כולל החברה שלי ביניהם, שאנחנו ביחד מגלגלים בשנה 150 מיליון שקל. יותר, כאילו, סתם רק מספר. נמוך יחסית, אגב, שאני חושב על זה, עם 5 האלה זה עוד יותר. הרבה יותר, שאני חושב על זה. יותר 250 מיליון, או 230 מיליון. אוקיי. בסדר? לקחתי מהטופ, בסדר. אבל אתה יכול גם לקחת עוד 20 משלב אחד מתחת, ועוד 100 משלב אחד מתחת. אני חושב שרק מהמעגל של המשפיעני רשת, נקרא להם, או אלה שנמצאים ברשת, יש לך כמויות כסף שאתה לא מבין בכלל. וואלה, זה מעניין. אני עד עכשיו כאילו, חשבתי ראיתי הרבה סטארט-אפים וכל מיני כאלה, הם אומרים תמיד לחדור לשוק הגלובלי, כאילו יש לך קהל הרבה יותר רחב וכאלה. ברור, בסטארט-אפים, שמה, זה עולם אחר, עוד פעם. עם התוכנה, עם המערכת שפיתחנו, עם מגה-פיקסל, לא יודע אם סיפרתי על זה, אני יכול לדבר על זה פעם ראשונה פה בפודקאסט, פעם ראשונה עם בלך, אני יכול, כי לא נראה שדיברתי על זה בפודקאסט. אז עם זה אני יוצא שוק גלובלי, יחסית מהר אגב. כאילו, אני משיק אותו בפברואר, לכמה דיזיין פרטנרס בקטנה בישראל ובעיקר בארצות הברית, אבל אני משיק אותו מ-day one בשוק גלובלי. אין פה שאלה בכלל. אבל זה ספציפית אסטרטגיה למכללה ישראלית בארץ ישראל, כדי לעזור לישראלים, להחזיר את השליטה על הזמן שלהם. וסביב כל זה בנוי אסטרטגיה. וואו, יפה מאוד, זה מעניין מאוד. אז בעצם, קחו לכם אפילו בעלי עסקים וכאלה, משימות, אני גם לקחתי לעצמי, בעצם ליצור חזון, אתה אומר, איך יוצרים חזון שהוא ממש ממש טוב, ועוזר לך לרתום אנשים לעבוד אצלך ואיתך ביחד? וואה, זו שאלה אמיתית וקשה. אם היית שואל אותי את השאלה הזאת לפני 10 שנים בכלל לא היה לי מושג לענות לך, כי אני הייתי עצמי בחובות מחפש את החיים שלי. היית שואל אותי את זה לפני 8 שנים שהתחלתי להצליח, עדיין לא היה לי תשובה. היית שואל אותי את זה לפני 2 אני יכול להגיד לך מה חשבתי לעצמי שרשמתי את החזון הזה. היום אני בטוח לא יודע לענות לך. וואלה. כן, אז אני אראה לך על מה שקרה לפני 2 שרשמתי את החזון הזה. ישבתי עם עצמי בבטן ואמרתי לעצמי, מה הסיבה שבגללה אני עושה חברה? כאילו, זה מטרות הכסף? לא. כי כבר עברנו את השלב הזה. אני יכול לעשות דף מחירה,
תמחר אותו מאוד גבוה, אתה יודע כמה דף מחירה שלי שווה, כי אם הוא מכניס ללקוח 1,000,000 שקל עכשיו, כמה אני יכול לתמחר אותו, כולנו מבינים את זה. אני יכול לעשות ייעוץ, ועשיתי ייעוץ, וכשאני עושה ייעוץ אני לוקח המון כסף על ייעוץ, אני לא לוקח כסף פר שעה, אני לוקח אחוזים מהמחזור. כי אני אומר בוא נגדל ביחד, לא מעניין אותי, כאילו הכל טוב. זה לא למטרות כסף, למטרת מה? למה? אז אתה רושם מה החזון שלך באמת, לעזור לישראלים, לייצר פריצות דרך בחיים ולהחזיר את השליטה על הזמן שלהם. אתה מבין שזה למה אני עושה את מה שאני עושה? למה? כי הייתי שם, חוויתי את זה, עברתי את הדברים האלה, יש לי את השליטה על הזמן. בייסיקלי אני בפנסיה, אז למה בכל זאת? כי אני מאמין בזה. כשאתה רושם את זה על הנייר, מתוך המקום הזה, אתה אומר, אוקיי, על סמך זה אני בונה את החברה שלי. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל להבין איך אני עושה את זה. מה המוצרים שאני מוכר? שים לב, זה לפני המוצר. אז לכאורה, למה אתה צריך להגיע למיליארד שקל ושלא תגיע, למשל, ל100,000 ישראלים שנמצאים במכללה? כי אם אני אגיע למיליארד, יהיו לי עוד כמה עשרות עובדים שיהיו מולטי מיליונרים, יהיו לי עוד כמה עשרות עובדים שיהיו מיליונרים, ועוד כמה, מספר לא מבוטל של עובדים שיקבלו אחלה מענקים ובונוסים כיפים, ואז יהיה לי קליקה של חברים שהם היו חלק מהצוות שלי, שיבואו איתי לגולף ולחופשות בחול, שאני אוהב אותם, שאני רוצה לבלות איתם, והם יהיו מיליונרים, ואם יהיה לי רעיון למיזם, אני יכול למצוא את האנשים האלה ולהגיד להם, בואו, נעשה את זה ביחד, וזה כיף. אמרתי לך, המטרה של החברה זה לגרום לעוד אנשים להתעשע יחד איתי, וזה לא רק אני הפעם. וואו, מעניין עכשיו ועל הדרך, סליחה שאני כותב אותך, תחשוב לכמה אנשים אנחנו נעזור. כן, זה מטורף. תחשוב עכשיו, אתה יצרת פה באמת משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, גם דיברת על זה המון אפילו. אמרת איך יוצרים שיווק עם כל אפילו תפרט על זה קצת יותר, כל הפרסונל ברנד. איך עושים את זה כמו שצריך לבעלי עסקים כיום, רוצים לשפר את השיווק שלהם וכו'. אז לדעתי פרסונל ברנד זה, אני עושה את זה כי, זאת שאתה אומר את זה, אני שונא את זה. אוקיי, אני שונא את זה, והסיבה היחידה שאני עושה את זה, אני רואה, נהיה לי קווץ' בכיסא, כי לא, זה שיחות שלי עם בן לוי כל הזמן. אותה שיחה כל הזמן. פרסונל ברנד זה אחלה קיצור דרך למי שרוצה פחות להסתכן כשהוא יוצא עם מוצר חדש לשוק. או שהשיווק שלו יעלה פחות. בלונג טרם זה שווה מאוד. זה כלכלי, וגם השחקנים הגדולים מבינים את זה. אפילו ג'ף בזוס התחיל להתראיין לפודקאסטים פתאום, כאילו, הוא לא צריך, אבל עדיין הוא עושה את זה. יש משהו בפרסונל ברנד שהוא חשוב, כי הדור של היום פשוט שבר את המשוואה של משפחים קונפורמיסטים, והם רוצים גם להתחבר למהות של הבן אדם. זה חלק חשוב, המהות של היזם. מי הוא? מה הוא? למה? למה שאני אקנה ממנו? מה השליחות שלו בעולם הזה? כאילו, זה באמת חלק מהעניין. כאילו, האם אני קונה טסלה? אני לא קונה טסלה בהכרח כי זה הרכב החשמלי הכי טוב, אני קונה בגלל אילון מאסק. כאילו, זה באמת זה. וזה המהות של פרסונל ברנד. אני חושב שרוב האנשים שנכנסו ל-ChatGPT בהתחלה, נכנסו בגלל אילון מאסק. מכאן זה תפס תאוצה, אבל כדאי, יש כלים הרבה יותר טובים מ-ChatGPT, ועדיין בוחרים לשם, כי אילון מאסק היה חלק מזה בהתחלה. יש משהו בפרסונל ברנד שמאיץ תהליכים, אוקיי? לאורך זמן גם הוא מאוד שווה. אבל מצד שני, הוא גם נהיה חסם עבור הרבה אנשים חושבים, בלי פרסונל ברנד אני לא יכול להצליח, אני לא יכול להקים עסק בכלל, אני צריך ליצור תוכן קודם כל, וזו תשובה ממש לא, זה לא נכון. זה ממש לא נכון. את החברה המוצלחת הראשונה שלי, שהקמתי ב-2018, שהכניסה בסביבות ה-30-40 מיליון שקל בשנה, לא היה לי אינסטגרם. הפייסבוק שלי היה סגור פרטי רק לעצמי. וואו. כן. זאת אומרת, כאילו... אז איך יוצרים את זה בלי פרסונל ברנד, ואיך עושים את זה, אם אתה כבר פוחר בפרסונל ברנד, איך עושים את זה בצורה טובה? איך עושים את זה בלי פרסונל ברנד? אתה אמור לדעת כבר, נכון? קולשמן, מה למדת ממני? כן, אבל אני רוצה שילמדו הקהל. שיווק דיגיטלי. הרי הפואנטה זה, אני לא אומר את זה כדי שילמדו ממני שיווק דיגיטלי, אני אומר את זה כדי שיבינו שהקונספט של שיווק דיגיטלי זה לעקוף את הפרסונל ברנד, זה המהות של זה, המהות של שיווק דיגיטלי, זה אני בוחר למי להגיע ומתי, ולא לקוות שיעקבו אחריי. אז אני עושה קמפיין, מודעה, עם תוכן שאני רוצה שיראו, מתי אני רוצה שיראו אותו, ומי אני רוצה שיראו אותו. ואתה שם על זה כסף פשוט, זה פשוט עולה כסף, זה הכל. אגב, אי אפשר להגיד שתוכן אורגני לא עולה כסף היום. כי גם ליצור תוכן ברמה של היום, בסטנדרט של היום, זה עולה כסף. עם צילום פודקאסטים וכאלה, הבנתי אותך. זה עולה כסף, ולכן זה משחק סכום אפס בהקשר הזה, לדעתי, בראייה שלי. רק שלעשות קידום אומן הרבה יותר מהיר, כי אתה רואה ROI מיידי. אתה לא מחכה ליום שיהיה לך מספיק עוקבים, לא מחכה ליום שמספיק יאמינו לך. אבל אם אתה כבר עושה פרסונל ברנד, תהיה אותנטי, תהיה אמיתי, זה הטענה שלי. כאילו, אל תנסה לזייף חיים שאין לך. מקודם, לא משנה, אבל אני יכול להגיד לך שאני מכיר, לצערי, אנשים אני מנסה לא להגיד שמות ולא להפיל, איך אני אגיד את זה? אבל אני מכיר אנשים שעל פניו היה נראה הכל טוב בפרופיל שלהם, וטיסות ביזנס והכל זה, ברמה שכאילו, הכל הולך והכל מטורף, מספרים מטורפים והכל סבבה, ואז אתה מגלה שהם לקחו הלוואה בשביל לממן טיסה בחופשה. בשביל לצלם את זה לתוכן. כן, אבל אולי זה מחזיר את ההשקעה, ולכן הם עשו את זה, כי ברגע נגיד שנייה. אתה לא אוקיי, לא, אז תגיד את זה אפילו בצחוק. אתה לא לוקח הלוואה בשביל לטוס בביזנס ולעשות חופשה, כדי לשדר לייפסטייל שאתה לא יכול לחיות אותו,
כדי להכניס כסף מזה שאנשים מאמינים שזה הלייפסטייל שלך. אתה לא יכול למכור חלום מסוים, ללמוד משהו מסוים, ולצערי זה קרה, ואני יודע על מישהו ספציפי, יש גם כמה כאלה שעשו דברים שונים פשוט. אתה לא יכול לעשות את זה, להגיד החיים שלי תותים, תראו, אני טס בביזנס, אני עושה זה, אני עושה זה, אני עושה זה, אני טס למלון הזה, והכל על בסיס הלוואה שלקחת כדי לצלם את זה כתוכן שאמור להביא לך כסף ממחירות. סליחה שירקתי עליך. אבל אתה מבין מה אני אומר לך? כן, אני מכיר מישהו כזה, אבל הוא לא עשה את זה מלוואה. בשונה פה, הוא עשה את זה, והמטרה שלו הוא אפילו, אני לא אוסף פה את השם שלו, אבל הוא אפילו לא טס באמת במטוס. הוא הזכיר מטוס פרטי, בלי בכלל לנסוע איתו, רק בשביל לצלם לרשתות ולשדר איזשהו לייפסטייל, בדיוק, ואז כדי באמת למכור קורסים וכאלה. זה לא פחות גרוע, זה אפילו יותר גרוע. אתה מבין? כי אנשים, הם עושים הפקה סביב פייק שלא קיים, כדי למכור לאנשים חלום שלא קיים, על משהו שבסוף מייצר הייט ברשתות, מייצר סקפטיות לאנשים, מייצר המון לאנשים פגועים, שלא מאמינים אחר כך בשום דבר, ונתקעים, כאילו, הנזק שהם עושים לאותו בן אדם בקצה שהאמין להם, זה שהוא תקוע אחר כך כל החיים שלו בלופ שלילי, בגלל שהם שברו לו את האמון באי פעם, משהו שיכול להוציא אותו מנקודה מסריחה שהוא נתקע בה, כי הוא האמין בהם בהתחלה. בגלל הפעולות המסריחות שהם עשו כדי לממן אורח חיים שהוא לא אמיתי, בעזרת כסף שהוא לא שלם, או כמו שתיארת הרגע שזה אפילו יותר גרוע. לעשות אשכרה תפאורה. מה שאתה נתן לי כרגע זה תפאורה. אז זה היה בעיניי. אז אם אתם כבר עושים פרסונל ברנד, תהיו אותנטיים, תהיו אמיתיים. זה הרבה יותר חזק מכל פייק שהוא, זה יחזיק מעמד לאורך זמן, אנשים יתחברו לכם ברמה אבל אישית. אם האמיתי של מישהו זה משעמם, לכאורה עכשיו סתם, אני מצד של הצופה, הוא אומר, האמיתי משעמם, מה אני יכול להראות? אני לא מומחה תוכן להגיד את זה, אני כן אגיד לך שאני עשיתי את זה מ-day one, כשנכנסתי אותנטי ואמיתי, להגיד לך שיש לי 100,000 עוקבים, לא, להגיד לך שיש לי קהילה חזקה שאוהבת אותי, כן, אני עדיין גודל כל הזמן בתוכן, וזה עדיף לעשות את זה פייק, אחי, כי זה לא מחזיק מים. אתה אומר אותנטי הרבה יותר חשוב, אני זוכר גם שהייתי צריכה באיזשהו שיעור, ואמרת את כל הנוסחה של הפרסונל ברנד, אני אשמח שתפרט עליו פה אם אתה רוצה, זה יכול לתת אחלה ערך לצופים. אני אגיד לך כנה, אני לא זוכר. את המודל, שעשית ככה, ערכים, צוות. בסדר, לא, אני יודע לדבר על זה, לא, אני לא משתף את זה. כי אני מנסה לזכר באיזה הרצאה דיברנו, זו הרצאה שאני לא מוציא אותה החוצה. היית בהרצאה סודית אקסקלוסיבית, לא, זה לא יוצא. הבנתי אותך. בגלל זה אני מוחק את זה, מה שאני עושה לכם אקסקלוסיבי זה לא יוצא החוצה. אמרתי, מה, יש משהו שיוצאתי החוצה? לא, זה אנחנו לא מדברים, אחי. איך תמתי אותך סודיות? זה דווקא החלק שם שלו. יפה, כמעט הוצאת אותי. יפה. וואלה, מעניין. אוקיי, אז אתה אומר בעצם פרסונל ברנד, אם אתם רוצים באמת להצליח בזה, אתם צריכים להיות בעיקר כנים ובאמת אמיתיים, וכמו שהוא אמר גם, ליצור חזון שזה מעל העסק, וככה זה עוזר לכם לגייס אנשי צוות איכותיים. ואיך באמת אתה מגייס אנשי צוות איכותיים חוץ מהחזון, שבאמת יעזרו לך להגיע למטרה ולא רק ירצו את הכסף? אם אין לך חזון ואין לך מטרה משותפת ואתה לא יודע לרתום אותם למטרה שלך, פשוט תשלם הרבה כסף. ואיך עושים את זה עם המטרה שזה לא יהיה כסף? כי בסוף המטרה שאמרת זה כסף. בסוף המטרה של כל מי שנכנס לעולם התאגידי והעסקי הוא כסף. אתה לא עובד בשביל, אם אתה עובד לא בשביל כסף, איך לעמותה. אבל אם אתה בא לעבוד בעולם תאגידי, בעולם עסקי, בחברה בעם, אתה בא בשביל כסף. אם אתה מקים חברה, החברה צריכה לייצר כסף. בסוף כסף זה המנוע הכלכלי שמניע את הדבר הזה. אין מה לעשות, אתה לא יכול להתקיים בלי זה. כן, אבל יש הייטקיסטים לצורך הדוגמה, שעושים 20-30 בחודש, ואומרים וואלה לא כיף לי בעבודה, והם מעדיפים לעשות 10,000, אבל עבודה שיותר כיף להם. אז זה לא רק כסף. ברור שצריך פשן, אבל אם אתה מביא סופרסטארים שבאים לעבוד איתך, הם מראש נמצאים במקום של הפשן שלהם. אתה לא סופרסטאר במשהו אם זה לא הפשן שלך. אז אתה אומר, אגב, כדי להצליח במשהו, לא משנה במה אתם מתעסקים, אתה צריך קודם כל להיות ממש טוב בו ולאהוב אותו, ואם תאהב אותו, אתה תתקדם בהמון ותגיע להצלחות גדולות. אתה תצליח הרבה יותר מאשר משהו שאתה לא אוהב בו. אני אסביר את הלוגיקה. אתה עושה ספורט מסוים? כן, מה? חדר כושר. חדר כושר. לא, אבל ספורט תחרותי נגיד. אתה עושה איזשהו זה? עשית פעם? לא. משחק במחשב? לא. שיחקת במחשב פעם? לא. כלום. אתה קהל קשה אתה. טוב, אני אתן על עצמי. נגיד כדורגל, נו. לא כדורגל. אתה לומד תורה? משתדל, מדי פעם. שום דבר אתה לא עוזר לי, אתה לא בא לטובתי. כשבן אדם משחק במחשב, במשחק שהוא אוהב, הוא ישקיע בו אקסטרה זמן כדי להיות ממש טוב בו, יהיה לו חשוב, יהיה תחרותי מאוד כדי להיות טוב בדבר הזה. כשבן אדם מתחרה בספורט תחרותי, הוא יעשה הכל כדי להיות הכי טוב ולנצח מקום ראשון. כן. אם אתה עושה משהו שאין לך פשן בו, אתה לא תעשה את המקסימום ותעשה את המעבר, גם כשחרא, גם שלא עובד, גם שמסריח, גם שאתה נופל בתחרות, גם שהכל מתאפס לך, גם ששברת רגל ואתה חוזר חזרה לנקודת האפס. כאילו, אתה לא תחזור לעשות את המקסימום אם אין פשן, חייב להיות את הפשן הזה. כן. אותו דבר בעסקים, אותו דבר בעשייה. אם העשייה שלך מונעת מפשן, ואתה אוהב את מה שאתה עושה, אוקיי? אתה פשוט תהיה הרבה יותר טוב, כי הראש שלך בזמן הפנוי גם יחשוב על זה. איך אני יכול להשתפר בזה, איך אני יכול להיות טוב יותר, מה אני יכול לעשות. זה יהיה סוג של משחק בשבילך. אתה רוצה להיות יותר טוב בדבר הזה.
כן, זה מעניין מה שאתה אומר, אבל אני אתן לך נגיד דוגמה על אצלי. אני, העובדים שאני מגייס, זה אנשים שהם לא באים מהתחום. וככה גם העלויות שיצא להם הרבה יותר צלות, כי אני עושה להם את ההכשרה ואני מכשיר אותם. אז איך אתה יודע שם מה הפשן שלהם? אתה לא יודע מה הפשן שלהם, הם עולים לך זול כי אתה מכשיר אותם, אבל אחרי זה, השאלה שתישאר זה כמה זמן הם יישארו איתך ומי מהם יהיה סופרסטאר. אתה לא יודע מי יהיו סופרסטארים. אז אתה ממליץ להביא כאילו אנשים כבר שבתחום ועם ניסיון? תלוי מה המטרות שלך. אם אתה בשלב של פרופיט ואתה רוצה רק להרוויח כסף. סליחה. ואתה רוצה רק להרוויח כסף, ואתה בנקודה בחיים שלך, שכרגע אין לך תוכנית קדימה לאיזה סקייל אתה רוצה לעסק ואיך להגדיל אותו, ואתה עובד בתעריפים נמוכים, אז אין לך להביא סופרסטאר. אבל שאתה תתחיל לבנות את החברה שלך למקום יותר יציב ונכון, עם תמחורים נכונים יותר, במקום להכיל סופרסטאר, אם תביא את הסופרסטארים, כרגע אתה עובד עם לואו-קוסט וזה בסדר. תמשיך להחזיק את הכוח אדם שהוא לואו-קוסט. אין בזה בעיה. זה שלב בעסק שלך שאתה נמצא בו כרגע. אתה חושב שבהמשך אני צריך להחליף אותם? אין לי מושג, מה התוכנית שלך? עשית תוכנית קדימה, אתה יודע מה העסק שלך צריך איך הוא הולך לראות בסוף שנה? שנה כן. אוקיי. מה ההבדל בין משהו היום לסוף שנה? כמות העובדים, כמות הלקוחות, המחזור, הרווחיות, המוצרים, הכל. אוקיי. אז האם הצוות שיש לך היום, או כוח אדם שיש לך היום, יכול להכיל את איך שהעסק אמור לראות בסוף שנה? לא, לכן אנחנו לא שם. יופי. אז ענית לעצמך. אז השאלה היא, כן, אתה צריך להחליף את הכוח אדם. לא להחליף, להוסיף. כי הם לא יכולים להכיל את כמות הלקוחות האלה. או להוסיף, אבל אם כל הכוח אדם שלך יהיה כוח אדם מהסוג הזה, האם תוכל להכיל כמות גדולה של לקוחות? אם הם יהיו בכמות גדולה, אז כן. זה תלוי בכמות שלהם. ומה אם לנהל כמות גדולה של אנשים כאלה שלא יודעים את העבודה פיקס, פרפקט? מי עושה את כל בדיקת האיכות? כרגע אני, אבל יהיה מנהל שינהל אותם. אז אתה כן צריך סופרסטאר, אתה צריך מישהו כזה. אז אתה אומר כאילו, המנהל צריך להיות סופרסטאר. נכון. אז את המנהל אתה לוקח מתוך כאלה, אם עכשיו שם לצורך הדוגמה, שתבינו, עכשיו לצורך הדוגמה אתם מגייסים לעסק שלכם אנשים שהם לא בתחום, אתם עושים להם את ההכשרה, ואז אחר כך אתם בוחרים אחד שאתם רואים שזה הפשן שלו, כמו ששלב אמר. לא בהכרח לבחור מישהו, כי לא תמיד מי אוקיי. אני רוצה אותך בכוונה פה, כי זו טעות נפוצה. אני לא אומר לא להגדיל מתוך החברה, תמיד עדיף. אידיאלית, עדיף להגדיל מתוך החברה. זאת אומרת, יש לך את הקור טים שלך, הצוות בסיס שלך שהתחיל איתך, האידיאלית אתה רוצה לפתח אותם ולהגדיל אותם. לא תמיד, גם מי שהוא נחשב סופרסטאר בתפקיד שלו, יהיה מנהל טוב. ברוב המקרים. אז איך אתה יכול לדעת? אם תיתן לו את התפקיד ותראה איך זה עובד, אבל הרבה פעמים אתה חושב, רגע, זה לא עובד, ואז אתה לוקח את החברה ואתה לא מבין מה לא עובד. ואז אתה מחובר לבן אדם הזה יותר מדי, כי קידמת אותו, וזה בעיה, כי אם כבר קידמת אותו, קשה מאוד להחזיר אותו אחורה, עד בלתי אפשרי, וזה אומר להיפרד ממנו. ואז אתה נפרד מהסופרסטאר שלך. אז איך אתה עושה את זה? זו שאלה טובה, אני יכול לענות לך זה עוד שנייה, אבל אני רק מסיים את הפלואו הזה. ואז מה שקורה, אז אתה נמצא תמיד באיזושהי דילמה, אתה צריך להגדיל מבפנים, אבל אם מבפנים אתה לא יכול להגדיל, עדיף לך להביא מבחוץ. כן. ואם הגדלת מבפנים, אתה צריך לדעת לעשות סטופ-לוס בזמן ולהגיד מתי זה תוקע את החברה. כאילו, מתי אני עוצר את הדבר הזה. כן, אבל יש פה גם כאילו איזושהי תקיעות, לכן גם שאלתי אותך, איך באמת עושים את זה, כי עכשיו אתה מכשיר, אתה נותן למישהו להיות מנהל, ואז כאילו, אתה נדפק משנת זה, כי גם עכשיו הוא לא יהיה הסופרסטאר שעושה לך את העבודה, וגם הוא לא יכול להיות מנהל. אז לפני שאתה הופך מישהו למנהל, אתה נותן לו אחריות. אתה מתחיל לראות אותו איך הוא מתמודד עם אחריות, ולאט לאט אתה מגדיל את האחריות הזאת. כי מנהל זה אחריות, אז אתה רוצה לבדוק אותו שם. אתה אומר לו, טוב, מעכשיו אתה חונך, זה חניך, אתה עכשיו אחראי על כל מה שהוא עושה, הוא תחתיך, אני מביא לך את כל העבודות שלו, אני מביא לך נגיד 10 פרויקטים בחודש, תחלק אותם ביניכם איך שאתה רוצה. החלטה שלך. ואתה אחראי על בקרת איכות, ובסוף אתה שולח לאישור, אני מבחינתי, אם אני עובר בדרך כלל בקרת איכות על תכנים של כולם, חצי שעה כל דבר, אני עובר עליך רק 5 דקות. זאת אומרת, אני מצפה ממך להביא לי את זה מושלם. ואז אתה בודק אותו עם אחד, ואז אתה אומר, טוב, זה עובד טוב, אני אביא לך עוד אחד. עכשיו אני אביא לך 15 פרויקטים בחודש, אתה מחלק את זה איך שאתה רוצה. בהצלחה. ואז אתה בונה לו אחריות לאט לאט, ואז אתה אומר, אוקיי, הוא מוכן, הוא בשל. ואז מה הבעיה השנייה שיכולה להיות? הנה הוא מנהל מחלקה קטנה, הכל נחמד, מה קורה שאתה גדל פי 2? פתאום, כן. ואז הרבה פעמים מה שקורה, שלצערי חוויתי את זה, שהצמיחה של הבן אדם היא לא בקצב של הצמיחה שלך ושל החברה. הוא חייב להיות בקצב של הצמיחה שלכם. ואם הוא לא צומח בקצב של החברה, הוא נשאר פה, והוא הגורם שמעכב אותך. זה קרה לי בכמה מחלקות בחברה גדולות, וכל פעם הייתי צריך, לצערי, להיפרד כחברים, ומי שנפרדתי ממנו דאגתי לו להכל, וניסיתי למצוא לפני זה 200 תפקידים אחרים בחברה כדי להגיד אוקיי, אבל זה גם קשה, כי אתה צריך למצוא תפקיד אחר באותו לבל. כן. כי הוא לא ירצה לרדת ברמה. אבל אתה יכול להביא אולי משהו מהצד שלך כדי להגדיל אותו בקצב של החברה? אחי, אם הוא לא יודע להיות בקצב של החברה, כי גם אתה גדל, יש גבול לכמה אתה יכול להכיל. החברה גדלה, גם אתה צריך להכיל את החברה שהיא גדלה. כן. אנחנו השנה גדלנו מ-20 עובדים לכמעט 60. וואו, 3. כן, ממצב שאין לנו סמנכ"לים בחברה, למצב שיש סמנכ"לים, סמנכ"ל מחירות, קשרי לקוחות, שיווק
סמנכ"ל תפעול, ופתאום נהיה לך, וסמנכ"ל פרודקט וקסטומר סקסס, זאת אומרת, יש לך פתאום חברה עם 5 סמנכ"לים, יש לך מבנה ארגוני של חברה גדולה. זה משהו שלא היה לי לפני, וגם אני צריך ללמוד להכיל את הדבר הזה. כמנכ"ל, איך אני מדבר עם סמנכ"ל? איך אני מדבר עם מנהל מחלקה? מה ההבדל בין הסמנכ"ל למנהל מחלקה? כאילו, כי אתה אומר, מה, זה אותו דבר, מה זה סמנכ"ל מחלקה, מה זה מנהל מוקד? מה ההבדל? הבדל עצום. אז גם אני צריך להכיל את עצמי ואת החברה בתוך הדבר הזה. אתה מבין? איך אתה מתמודד עם 60 עובדים כמעט עכשיו? עם עוד מוצרים, רכשנו מכללת הוידאו של נועם טרייבר. זה לא סתם מוצר, זה, הנה, שמעת, המוצר הכי טוב בשוק לעריכת וידאו. מעולה. איך אני מתמודד עם המותג הזה עכשיו? אני צריך להתמודד עם זה. אגב, איך זה באמת הסחר? כי בעצם, הפרסונל ברנד בעצם זה נועם טרייבר, והוא בעצם מי שאחראי על הקורס, ובאמת אתה הבעלים של זה, איך זה עובד ככה? דיברנו על פרסונל ברנד. אתה מכיר את יואל גבע? יואל גבע, לא. אתה לא מכיר, כי עוד לא הגעת לגילאים שאנשים עושים פסיכומטרי. אני מתחפש בגוגל יואל גבע, יואל גבע זה המרכז לימודי פסיכומטרי הכי גדול בארץ. אבל אף אחד לא יודע איך נראה יואל גבע, מי זה יואל גבע, מה זה יואל גבע. יואל גבע זה שם של בן אדם. אוקיי. אולי לך זה היה נשמע מ-day one שם של בן אדם, אבל זה כמו שאני אגיד לך IQ, זה כמו שאני אגיד לך אקריו, זה כמו שאני אגיד לך... ככה זה. זה כמו שאני אגיד לך, לא יודע מה, אני מנסה לחשוב על פודקאסט, אוקיי? זה כזה. אז יואל גבע, אחי, זה פאקינג שם של בן אדם שהוא, אתה לא יודע מי הוא בכלל. והוא מותג. זאת אומרת, עם אסטרטגיה נכונה, וזה מה שאנחנו עובדים עליו עכשיו, אתה יכול לנתק את הבן אדם מהשם. וואלה. כן. איך עושים תהליך כזה? אם אני אגיד את כל הסודות שלי, איך אכלתי אותה. אבל זה שילוב של שיווק דיגיטלי, של סושיאל מדיה של מכללה, או של העסק נקרא לזה, וברנדינג. אתה צריך להשקיע הרבה בברנדינג, זה אומר אופליין, לא רק אונליין. הבנתי אותך, אבל פה גם יש עוד בעיה, זה לא רק שזה מותג, זה לא מותג של לספק שירותים, אתה מספק את הקורס הדיגיטלי שלו עצמו. לא, אתה מספק, קודם כל המותג שלו, הקורס שלו, שזה היה עוד קורס, זה היה נקרא מכללת הוידאו. אוקיי. ואני רכשתי את המכללה, לא את נועם. ונועם מקבל תגמול בנוסף כפרזנטור, כל הזמן שהוא פרזנטור. זאת אומרת, הוא הרוויח פעמיים, פעם אחת יש לו רויאלטיז, כל עוד הוא פרזנטור, ופעם אחת הוא קיבל בוננזה על האקזיט שלו, על הקנייה של המכללה. המוצר שאני קניתי זה מכללת הוידאו, וזה המוצר שלי, שהוא עכשיו שלי. ואת זה אני מוכר, אני לא מוכר את נועם טרייבר, אני מוכר את הקורס העריכת וידאו הטוב בישראל. את המכללה שהוא מעביר שם. זה לא רק הוא, מזמן זה לא רק הוא. יש שם עוד איזה 7 מרצים חוץ ממנו. גם במכללת ריצ'ר. כמה מרצים יש בתוך מכללת ריצ'ר? הבנתי אותך, כן, יש הרבה. זה שרואים אותי כפרזנטור בפרונט, בקורס שיווק של מכללת ריצ'ר, כאילו, זה שראו אותי בפרונט, או ראית אותי בפרונט, אתה פגשת עוד מרצים, לירן, ואביאל, ורן, ונכון, ומיכל, ויש מלא מרצים שהם לא רק שלב. כן. זאת אומרת, בסוף היום אפשר לעשות את הניתוק הזה, ועוד 2 מהיום, כנראה שאתה לא תראה בכלל פרסונל ברנד, אתה לא תראה אותי בפרונט של המכללה, ואתה לא תראה את נועם, ואתה לא תראה גם עוד כאלה שאנחנו נקנה כנראה בדרך, או ניצור, אתה תראה רק את המכללה. זה לא יפגע בצמיחה? לא. למה? כי אנחנו בונים את זה שזה לא יפגע בצמיחה. כן, אבל אפילו אתה... עשיתי את זה בקורס האנגלית, אתה יודע שבקורס האנגלית בהתחלה עם ספיזי, הכל היה מבוסס, שותף לי, דניאל בנשי. הוא היה בפרונט, הוא היה מוצר, דניאל בנשי היה מוצר, כבר עברנו את השלב, אז אני יודע שזה אפשרי, עשינו את זה. דניאל בנשי היה תמיד בפרונט, הוא היה את הסרטונים, את כל הוובינרי, הכל דניאל, ואחרי 2 של עבודה, מ-2019 עד 2021, עבדנו בצורה הזאת, וב-2021 עשינו שינוי קיצוני, 2022 כבר לא היה את הפרצוף שלו. אז לכאורה למה אתה כן מופיע בפרונט של מכללת ריצ'ר? כבר מראש יכלת למנוע את זה, לא? כי כמו שאמרתי בהתחלה, זה קיצור דרך. השתמשתי בזה כדי להאיץ תהליכים. אז כשאתה מגיע כאילו לנקודה מסוימת, אתה לא צריך את זה, ואז אתה יכול לנתק את זה. זה לא יכול, אתה צריך לבנות תוכנית לזה, אבל זה אפשרי. זה אפשרי. כן. באיזה שלב לדעתך אפשרי לעשות את זה, וטוב לעשות את זה? שהעסק מספיק יציב, ושאתה עושה את זה בצורה חכמה. זאת אומרת, אתה לעשות את זה בצורה מדורגת של מעבר, לא במכה אחת, הפסקתי את השיווק פה, אני רק עושה את השיווק שם, אלא אתה בונה את השיווק במקביל. ואז לאט לאט אתה מוריד את התקציבים מימין, נגיד אם אתה מוציא פה 500,000 בחודש על השם שלי, ופה אתה מוציא רק 10,000 שקל על השם של המכללה, אז בצורה מדורגת אתה רוצה לראות את האימפקט ולהוציא, להביא מפה 10,000, 50,000, ואז אתה ב-450 פה, 50 פה, ואתה מוציא פה 400,000, ואז אתה, לאט לאט, עד שפה אתה ב-0 ופה אתה ב500,000 בחודש. זה די פשוט. איך שהסברת כרגע. כן, אבל זה לא באמת כזה פשוט. אז אתה בעצם מה שאתה אומר, כאילו, אם עכשיו יש לכם עמוד אינסטגרם, אתם פותחים עוד עמוד אינסטגרם של המותג, עם הלוגו, עם הצבעים, אתה בונה לזה שם, נכון. ואז אתה מתחיל לשווק שם ממומן. כרגע נגיד, פה עם תקציב של 1,000,000, פה אתה תקציב של 10,000, ואז כשאתה רואה שזה עובד, אתה עם הזמן מגדיל ומנמיך, כאילו. במקביל לאופליין, אסטרטגיית אופליין, שזה טלוויזיה, שלטי חוצות, איילון. וואלה, אתה עדיין מאמין בזה? אני חייב את זה. אבל כל מה שאתה מלמד זה על השיווק דיגיטלי. לעשות כסף. אם אתה רוצה להרוויח כסף יחסית מהר, או לעשות רועס מיידי, הרועי מיידי, זה פרפורמנס. אבל אם אתה הולך לחברות הגדולות, כולם, תסתכל על הפילוח של התקציב שלהם, השיווק הדיגיטלי הוא תמיד נתח מאוד קטן, זה עדיין
אם לא מאות מיליונים בשנה, כן? אבל ביחס למה שהם עושים במדיה אופליין, זה אפילו לא שבריר, התקציב. בסדר? הבנתי אותך. כי יש משהו באופליין שאין באונליין. האונליין טוב לעסקים שהם בסדר גודל שלך, איך שהמכללה שלי הייתה בתחילת הדרך, או כל עסק שלי שהקמתי, הוא טוב לעשות רווח גדול, אוקיי? יחסית מהר גם. אבל לבנות מותג לאורך שנים, שישאיר מורשת ולא רק ירושה, אוקיי? אתה צריך גם להשקיע באופליין. כי באופליין זה משחק אחר. אתה לא רואה הרבה, כשדור אקשטיין עשה את כל הפרסומים שלו על איילון, לא איילון, בעזריאלי וכאלה, זה עשה את הרעש שזה עשה, ופתאום כולם שמו לב, או לפני זה, כל הפרסומים שעשה בתל אביב בשלטי חוצות, אני חושב ששם אין נקודת המפנה המשמעותית שלו, שלטי חוצות בתל אביב. שהוא עושה, כאילו יש משהו באופליין שאתה פתאום יוצא, כי באונליין כל אחד יכול להרים קמפיין. כל אחד יכול לשים את ה-60 שקל ליום. אבל שזה שלטים זה הרבה יותר אבל שאתה שם עכשיו 60,000 שקל על שלט באיילון לשבוע, זה לא כולם סבבה, או 80,000, אני לא יודע כבר כמה זה עולה, או 100,000. או שאתה עושה פרסום בטלוויזיה עכשיו כל השנה שרצה ב-150 פעמים בחודש באותו ערוץ, לא כולם יכולים לעשות את זה. וכשתכף תראה את זה, אתה תבין, אוקיי, הוא במשחק אחר. מה אני איתך? אז אתה אומר כאילו, שאתה מגיע לאיזושהי נקודה כבר, שאתה עושה את זה, זה מבדל אותך מהשאר. ועכשיו, לכל האלה של השיווק דיגיטלי. וואי, ברח לי השאלה. טוב, נחתוך את זה אחר כך. למה לחתוך, אחי? אני אוהב אותנטי, אחי. לפעמים כן, אתה חושב? ברור. חלק מהדברים שאני הכי אוהב, אמרתי לך להיות אותנטי. אני מת על זה. ולטעות ולהישבר. אתה יודע שגברתי לעצמי. אמרתי, אחד הדברים שרציתי לעשות, בגלל שאני יוצא עכשיו גלובלי, אני רוצה לשפר את האנגלית שלי יותר. אני יודע אנגלית טוב, אני יודע לדבר אנגלית. אני מבין אנגלית, אני כותב קורא ברמה מדהימה, מדבר פחות, כי לא תקשרתי אף פעם אנגלית ביום יום. אז אמרתי, טוב, אני צריך להתחיל לדבר אנגלית הרבה יותר בצורה, פרינקוויטלי, הרבה יותר, כאילו בצורה הרבה יותר יומיומית. אז קבעתי עצמי פודקאסט עם מישהו. באנגלית. באנגלית, כאילו שאני מתארח אצלו. פודקאסט שהוא רק באנגלית, ליזמים וסטארט-אפיסטים. ממש עוד 9 ימים בפודקאסט הזה. וואלה. ואני הולך לדבר, אתה יודע, ביזנס, לא לדבר דיילי, כאילו, באנגלית עכשיו בפודקאסט. אין לי ימין השמאלה, אין לי לאן לברוח. הוא גם לא יודע עברית, אני מדבר באנגלית. אני חושב, כן, לא משנה. אז שורה תחתונה, התקרתי את עצמי, ואז פתאום אז יש לי עכשיו דדליין. אז אני כל יום לקחתי מורה מהחברה שלי, והיא מדברת איתי כל יום אנגלית עכשיו. ובמשרד אני עושה לפחות פגישה אחת ביום, רק באנגלית. ופתאום אני מכניס הרבה יותר אנגלית ליום-יום שלי. כדאי באמת להיץ את הכסף, כן. עכשיו, נזכרתי גם מה רציתי לשאול אותך. עכשיו, אתה נגיד דורק של פז פליישר, ראית, הם עשו את ההגרלות. מה זה עכשיו על כל ההגרלות? שמע, זה אסטרטגיית שיווק שעובדת להם, אבל זה לא עובד לכולם. זה מעניין לראות את זה, כי אנשים ניסו לעשות את זה וזה לא עבד להם. כן, זה מה שאני ראיתי. אם אנשים חושבים שלעשות הגרלה נגמר בזה שהבאתי מלא עוקבים ואני אעשה מזה כסף מתישהו, אז הם טיפשים. הם רואים רק את קצה הקרחון. בסדר? גם אני שאני מבין ויודע, ואפילו, אני יודע בדיוק מה קרה שם, כי אני מכיר את חלק ממי שבנה את האסטרטגיות שיווק גם עובד איתי צמוד, הוא חלק מהמנטורים בקהילה, אתה יודע, אז כאילו, אני יודע הרבה דברים שקורים שם, ואני יכול להגיד לך שזה גאוני ברמות אחרות. יש הרבה עומק אחרי, כאילו העבודה מתחילה, לא שהגרלה נגמרה. העבודה מתחילה, או סליחה, אני אתקן את זה. יש כל כך הרבה שלבים לאסטרטגיית שיווק של הגרלה, שאנשים בכלל לא מבינים. זה מה הפרס, זה מתי להוציא את זה, זה מה קורה עד ההגרלה. שזה עבודה... כן, אני חושב גם יש עוד משהו, אתה צריך להבין בכלל כמה עוקב שווה לך, מכמה עוקב אתה ממיר לי לקוח, לא? זה עוד לא שלב הזה בכלל, תבין, זה מה קורה עד ההגרלה, אתה לא יכול... יש את השלב הקריטי הזה, שברגע שהתחיל ההגרלה והתחיל הטראפיק, הם עכשיו לקוח שבוי של הפרופיל שלך. הם שם. מה קורה בזמן הזה? זה כל כך מתוכנן מה קורה בזמן הזה, כדי להתחיל לייצר איזשהו חינוך לקהל הזה. ואחרי שנגמר ההגרלה, מה קורה אחר כך? שימו שלקראת סוף כל הגרלה יש איזה משהו. בום, ירידה. אבל לפני הירידה יש משהו לפני זה, ואחרי זה, לאן שולחים אותם? מה הפאנל שמגיע אחרי? יש... אתה לא מבין איזה עולם זה, כאילו זה לפחות 5 שלבים שרצים רק בתקופת ההשקה של ההגרלה. אוקיי? 5 שלבים כאילו שכל שלב הוא שלב, הוא מהותי, הוא גדול, הוא לא אהלן. ואז אתה רואה אנשים שמגרילים דירה או מגרילים זה, והם לא מבינים את העומק. מפסידים את ההון של החיים. בדיוק, הם מגרילים, מביאים לעצמם כמה עשרות אלפי עוקבים אולי, שבמקרה הטוב נשארים, במקרה הלא טוב גם לא נשארים, ועוזבים. והם לא מבינים איך הם עשו מזה כל כך הרבה כסף. כי יש פה אסטרטגיה. אתה יודע אותה? כן, זה חכם הרבה יותר, אני לא מדבר את פה. אני שאלתי את פז, הוא אמר לי שזה סודי, רק הוא והוא סיפר לדור. זה מעניין. אני יודע, כן. אני לא יודע הכל, אני לא יודע הכל כי הוא לא סיפר לי הכל, אבל אני יודע לפי מה שאני כן יודע, ואני יודע, אני חושב שאני יודע את הרוב. אוקיי. אני יודע, לא, שנייה, כן,
סביר להניח שאני יודע את הרוב, אבל יש לו את הג'וקרים שלו שבטוח אני לא יודע, אבל מעבר לזה יש להם גם את הצבע שלהם. מה שיפה בפז ודור בהקשר השיווקי, שיש להם צבע שיווקי מאוד מיוחד. תסביר. הם שונים בנוף מאוד, כאילו הם מביאים משהו אחר בשיווק שלהם. הבנתי אותך. זה לא בכך שהשיווק מתוחכם מדי. כאילו כן, חוץ מהגרלה, הגרלה מתוחכמת, אבל מעבר לזה ביום, אבל יש משהו בהם כבני אדם, כפרסונות, שמושך אליהם קהל. הבנתי אותך, זאת הם אומרת מעניינים, הדמות, הם אנשים בדיוק, מעניינים. כן. הם מעניינים, אני לא כזה, אני משעמם רצח, כאילו, אתה אז מבין? לכן לא עשית את ההרגלה. גם, נכון, שקלתי, אמרתי מה אני אעשה, אני יודע שאני לא אעשה את מה שהם עושים, אני יודע שכל השלבים, אני לא אעשה את זה כמוהם. כי זה לא אני, זה לא מתאים, אני עושה מספיק כסף גם לי אתה זה לא חושב בעצם. אבל עם הידע שלך בשיווק שיכלת למנף את זה הרבה יותר טוב? עם שיווק כן, לא יודע אם הייתי יכול למנף יותר טוב, כי אני לא הם. חסר לי הדמות, הצבע הזה בדמות, אני פשוט רגיל מדי. וזה, אגב, זה אולי מסר לכל העוקבים פה שרואים את הפודקאסט הזה, גם להיות רגיל זה בסדר, ולעשות אחלה כסף אם זה לא צריך להיות דמות. ים של כסף, אתה יודע את זה. קיצור, אז כאילו, הכל טוב. אז אני לא הייתי עושה את זה טוב כמוהם, לא בהגרלה. וואלה, מעניין. אז איזה דרכי שיווק, כן אתה ממליץ עכשיו, איזה עכשיו שמתחיל, רוצה עד המנוע צמיחה שלו של אזור ה-100-200 אלף בחודש, איזה דרכי שיווק הוא יכול לעשות למשל? יש לו את השיווק הממומן, מה עוד? מה, אם הוא עסק של סרוויס? כן, סרוויס. קמפיין לידים ושיסתום את הפה. זה הכל? כן. ל-100,000? אתה לא צריך יותר מזה. וואלה. אין יותר מדי זה? עד 200,000 אפילו, אתה לא צריך יותר מזה. ואז שם אתה כבר יכול להתפתח לשלטי חולצות וכאלה? לא, אתה לא צריך לעשות את זה בעסק של סרוויס? גם לא? אחרי 1,000,000, 2, אולי. נגיד דור, זה עסק של סרוויס. כן, אבל דור יצא לי שלטי חולצות הרבה אחרי 1,000,000 בחודש. איפה אתה? אתה אומר כאילו זה ליגות ממש גבוהות. זה לא בהכרח ליגות גבוהות, אתה יכול לעשות את זה גם לפני, אבל אתה לא יודע למדוד עדיין את ה-ROI, החברה שלך לא בנויה לסקייל, אתה לא יכול לדבר במותגים ברמה הזאת. העסק צריך לעבור תהליך, אתה ממהר ללכת למקום שהעסק עוד לא שם. גם לעשות 100,000 שקל בחודש, חודש אחד, זה לא נחשב. אתה אומר לשמור על יציבות. אתה צריך לבנות סיסטם. הפואנטה פה הוא לבנות מנגנון שיודע להחזיק ויודע לגדול. כי יש הבדל בין 100 ל-200, ויש הבדל קיצוני בין 200 ל-300. עכשיו תבין, זה נשמע כאילו לא, אבל זה פתאום איזשהו שלב שאתה כבר לא יכול להכיל לבד, ואתה לא יכול להחזיק בשליטה מלאה על הכל. ואז יש לך אנשים תחתיך שמתחילים למדוד דברים מכוחך, ואתה צריך להבין ולמדוד מנגנוני שליטה שהעסק אשכרה יצליח לעבוד ולגדול גם בלי שאליהו עושה הכל בעסק. כן, זה ממש מאתגר. כאילו אני כבר מתחיל עכשיו לחוות, לא את האתגר הזה, אבל למשל, בהתחלה שאתה מקים עסק, או בהתחלה זה קל, להגיע ל-10-20, ואז משם כשאתה מתקדם, אתה רוצה פתאום שהעסק יעבוד עם עובדים, אתה לא מצליח לעמוד בכסף, זה כבר מתחיל להיות מאתגר. נכון. אחרי העובדים יש לך, שזה ירוץ עם מנהלים, מי ינהל אותם, מי יכשיר עוד חדשים. וזה חתיכת סיפור. אגב, איך אתה מגייס עובדים נכונים? תלוי לאיזה תפקיד. אם זה... בוא נעלה רמות. אם כל התפקידים של הבסיס נקרא לזה, חברי צוות רגילים, לצורך העניין, אנשים למוקד מחירות, יועצים לימודים לצורך העניין, אם זה אנשי שיווק, או לא משנה מה, אנחנו... פשוט רעיונות, יש לי קהילה מספיק חזקה, בין אם זה מהסושיאל או תלמידים שלנו במכללה אשכרה, אני מעלה פנייה ומביא. אתה מביא אנשים כבר שבתחום או שאתה עושה להם את ההכשרה? אז זה תלוי. בעולם המחירות אנחנו עושים הכשרה, יש לנו ממש תוכנית הכשרה, יש לנו קורס מחירות, זה יתרון. אז אני פשוט מביא להם קורס בחינם, עוברים אצלנו את ההכשרה. קורס דיגיטלי כאילו? לא, פרונטלי. אוקיי. יש לנו קורס מחירות פרונטלי. ואז אני מביא להם את הקורס שלנו בחינם, הם באים להכשרה בקורס פרונטלי אצלנו, שבוע, תלוי בקורס, שבועיים פרונטלי, ממוקד מאוד. ומי שמתאים כבר מתחיל לעבוד מיד אחרי. סיימת את הקורס, מתחיל לעבוד. אתה עובר מהכיתה לחדר מוקד, מתחיל לעבוד כל משכורת. כאילו, ברמה הזאת. הבנתי, יפה. אז ככה אנחנו גייסים אנשי מחירות היום. ויועצים למשל, כי זה יותר הסרוויס, למשל, אני מאמין שיהיה פה הרבה צפיות של בעלי עסקים שהם בנותני הסרוויס, למשל כמו אצלי, אז איך עושים את זה שם? שמע, הכי טוב, לדעתי, זה למצוא פשוט בעלי עסקים שלא הצליחו להתרומם. כי יש הרבה אנשים שהם מוכשרים מאוד במקצוע שלהם, אבל לא מבינים ביזנס. ואז הם לא צריכו לגייס לקוחות, לא צריכו לסגור עסקאות, לא צריכו לנהל עסק, ואז הם יודעים את המקצוע נהדר, הם לא רוצים להיות שכירים, אז אתה יכול להעסיק אותם במודל של פרילנס, נהדר, ולגדול איתם יחד, כי הם אנשי מקצוע מולים, הם גם מבינים לטפל בלקוח. הבנתי אותך, אבל מי אתה חושב? לא, זה אחד, שנייה. זה גם אחלה לשלב שאתה נמצא בצורך העניין, כי אז אתה מביא מישהו שהוא סופר קווליפייד, במודל של פרילנס, שהוא סוג של משרה מלאה לצורך העניין, או שאתה מתמחר לו זה פר פרויקט, או איך שתתחיל לעשות את זה, ואתה יודע שהוא יודע לנהל את הלקוח גם בצורה טובה, כי הוא היה בעל עסק. הוא נפל, ואיפה שרוב בעלי עסקים נופלים, בשיווק ומחירות של עצמו. ושם מתקיים, זה לא כי הוא לא איש מקצוע טוב, זה שפשוט הוא לא מבין להיות איש עסקים טוב, וזה בסדר. אז זה בהקשר הזה. מקום נוסף זה מכל מיני קהילות של הכשרות. אתה במקרה נמצא בקהילת הכשרות נהדרת, לגייס אנשים למה שאתה צריך, ואז אתה יכול להכשיר אותם אצלך. אתה עושה אותו דבר מה שאני עושה עם המחירות, אתה עושה לדפי נחיתה אצלכם, נכון? אני לא עושה הכשרה.
לא מוכר הכשרה בכלל. לא, אתה מכשיר אותם שבאים לעבוד אצלך. בטח, כן. כן, אתה אומר, יש לך את הבסיס, יופי, עכשיו אני אכשיר אותך להיות ברמה שאני רוצה. לא, אז אני מביא כאלה בכלל לא. אתה יכול להביא גם אנשים עם בסיס, זה יקל עליך. אתה חושב? בטח. אבל אני הבנתי שאם עכשיו אני מביא מישהו שהוא מוכן או שהוא עם בסיס, הוא ירצה יקר יותר. לעומת זאת אם הוא מקבל הכשרה. וכמובן שאם הוא מקבל הכשרה, יש לו קנס. במידה והוא עוזב תוך 3-4 חודשים, יש לו קנס של 5-6 אלף על ההכשרה. אוקיי. ואז ככה אני עושה את זה, השאלה אם יש דרך טובה יותר לעשות את זה. אני הייתי מעדיף להביא מישהו ברמה מנוסה. כי אז עד שאתה מכשיר אותו לרמה שאתה רוצה שהוא יהיה בלי פדיחות, אתה מפסיד כסף וזמן. כי זה לא סקלבילי. אם כל אחד שתגייס תעביר אותו את ההכשרה הזאת... לא, אז מה שאני תכננתי, זה את הראשונים אני מכשיר, אוקיי? ואז כשהם טובים מספיק, הם יכשירו את הבאים. מבחינת המקצועי כמובן. כן. ואז ברגע זה כבר מתגלגל. נכון. אני לא חולק על זה, אבל שוב אתה נכנס פה לעניין של האם העסק יהיה מוכן לגדילה. כי אז יהיה פה טלפון שבור. כי... תקח את זה בצורה הזאת. יש את אליהו, אוקיי. וזה הרמה שלו בדפי נחיתה דפי מחירה. יש את רמי שלמד אצלך עכשיו, ועובד אצלך ולמד ממך. ואז רמי מכשיר את דני. כן, אבל זה לא בדיוק יהיה ככה. כי אם עכשיו אני פה ורמי פה, אז ברגע שהוא יהיה פה, כל סוף פרויקט, אני אעבור, ידייק אותו שיגיע לפה. ולפחות יתקרב יותר ויגשר יותר על הפער. אבל קודם כל אני לא חולק על זה, אבל פשוט יש מבחן התיאוריה והמציאות. אתה חושב שזה לא עובד? זה כמו ש... אני הפוך את האמת, אני חשבתי שאפילו הוא יעבור אותי ואני אסביר לך גם למה. אני אתן לך דוגמה, עזוב. אוקיי. אני אתן לך דוגמה. אני ניהלתי תקציבים לבד של סביב $1,000,000 בחודש. אני והדר השוח בזמנו. תקציבי פרסום אני מתכוון. שיווק באינטרנט, כן. בקידום אומן. ניהלנו לבד, שנינו מחלקה שלמה של $1,000,000 בחודש תקציב שיווק. היום אני מוציא באזור $500,000 עם מחלקה של 5 אנשים. וואו. אתה מבין? אז כאילו אתה אומר לעצמך, והם טובים, החבר'ה שעובדים איתי מצוינים, עושים גם דברים מאוד יפים וגדולים, אבל אתה מבין את הפרופורציה, זה לא ש... אני יכול להגיד שבהרבה דברים יותר טובים ממני כבר, אבל יש דברים שאני עדיין יודע להביא יותר טוב, כי אני סופרסטאר בזה. אתה מבין? זה מעניין. אני דווקא חשבתי בדיוק הפוך ממך. כי אני אמרתי כיום, סתם לצלך דוגמה, אם יש לי לעשות פודקאסטים, יש לי לעשות סרטונים, יש לי לעשות שיחות מחירה, יש לי כל כך הרבה עבודה בעסק, שאם הוא מתמקד רק בחלק הזה, אם אני הייתי רק בונה דפי נחיתה, איפה הייתי היום? אז אני אומר, תחשוב בן אדם ש8 שעות ביום רק בונה דפי נחיתה, רק קמפיינר, רק זה. נכון, הוא יהיה ממש טוב בזה. השאלה, ושוב זאת השאלה, אם תמצא מישהו סופרסטאר כמוך, מדהים, אבל לרוב, סליחה, הסופרסטארים לא עובדים עבור אחרים. הוא יעשה לך אליהו קוג'מן. אם זה מודל של אחוזים? אם זה מודל של אחוזים, יהיה לו אינטרס יותר גדול להישאר, אבל אתה לא תוכל לעשות את זה סקייל. כי אז יש לך שותף בעסק שגוזר לך אחוז מאוד משמעותי בשלב מאוד משמעותי. והוא לא אוכל את כל החרא של העלויות של העסק, כי ככל שתגדל, יהיה לך עלויות יותר משמעותיות. למשל, מי יעשה את השיחות מחירה? אתה. כן. מה קורה שיש איש מחירות? כן. יש לו בסיס ואחוזים. אז אני חישבתי את זה, אני האמת עשיתי את זה באחוזים. אני רציתי לתת לשירות אזור ה-20-30%, אנשים שנותנים את השירות. ככל שהם עושים עבודה טובה יותר, אני מעלה מחירים, ואז הם מרוויחים יותר פר עסקה. ככל שהם עושים יותר עסקאות, הם מרוויחים יותר, כי יש יותר כסף. והאיש מחירון מקבל אזור ה-15-20% בלי בסיס. אוקיי. בלי בסיס. ואז יש לך פה 40%. זאת אומרת, אם עכשיו עולה לי לקוח 200-300 שקל במאומן, נגיד סתם, עולה לי עלות לליד 50 שקל, אני מביא 4 לידים. אחת ל4 לידים נסגר, הופ. אני אוהב את האופטימיות שלך. אני טועה? בענק. למה? קודם כל, הלוואי ותהיה על אחוז של 25% המרה. אתה מתכוון במחירה? ברור. עכשיו תגיד לי, אני על 25% המרה. אתה בא למקצוע, הם באים בגלל אליהו. אם אני מתקשה לסגור עכשיו שיחות מחירה ללידים שמשאירים פרטים, כמה אחוז סגירה יהיה לי? אתה אומר שיש מחירות יהיה פחות ממני? הוא בטוח הוא יהיה פחות ממך. אז זה ההבדל בינינו, אתה יודע, אני ראיתי בטוח דווקא הפוך. אם אני שעה ביום על שיחות מחירה והוא 8 שעות ביום. אבל שבן אדם משאיר פרטים אליך, ואתה מדבר איתו והוא פגש אותך, אתה הסמכות, שאתה תגיד לו משהו, יאמין לך ויקשיב לך, שיש מחירות ימכור לו, זה לא אליהו. אז קודם כל אחוז המרה שלו ייפגע. אוקיי. 2, עלויות הליד עולות לאורך זמן. B2B אחי, 50 שקל, תחזיק מעמד בסקייל נמוך, סבבה. מה קרה שתגדיל תקציבים? אתה חי בסרט אם תישאר על 50 שקל. ככל שהסקייל גבוה יותר, עלויות ליד עולות. כן. זה יכול להגיע גם ל-150 שקל לליד. חכה, לא סיימנו. הוצאה של שיווק לא מוכר מע"מ, הכנסה שלך כן מוכרת, כי היא כן הכנסה עם מע"מ. זאת אומרת, גם אין לך קיזוז מע"מ פה, שזה גם חרא גדול. מה זאת אומרת? אין לך קיזוז מע"מ בהוצאות שיווק. אם הוצאת שיווק שלך היא $500,000 שקל בחודש, ואתה מכניס מיליון כאילו כולל מע"מ, אוקיי?
אז אתה מוריד 170,000 שקל, 180,000 שקל מהמיליון הזה. כן, ב-B2B אתה מוכר פלוס מע"מ, אתה אומר הכל פלוס מע"מ. סבבה, אין בעיה עם זה, אבל אני אומר שזה לא מוכר מהמוצאת שיווק. אז כאילו זה זין, כי היית יכול להתקזז לפחות על המע"מ פה, אז אין לך קיזוז על המע"מ. ברור שב-B2B זה פלוס מע"מ, אבל אתה לא יכול להתקזז על המע"מ הזה, אתה מבין, זה מבאס. אתה כאילו 100% מהמע"מ, אתה יודע מראש שאין לך קיזוזים עליו, כי ההוצאת שיווק לא מוכרת מע"מ. הבנתי, אז בוא נדבר רגע. ובוא נמשיך לעוד משהו שאתה לוקח בחשבון. מה עם עלויות של אנשים שאין להם ROI מיידי? מה עם שירות לקוחות שיתחיל להיות לך? מה עם ניהול כספים שיתחיל להיות לך שתגדל? מה עם משרד? מתישהו בטוח יהיה לך לעשות פגישות וסגירות של לקוחות. מה עם כל המערכות שיגדלו אם יש לך CRM? משתמש יכול להיות לך 350 שקל פלוס מע"מ לראש. כן, פלוס 180 שקל ל-voice center משתמש לראש. פלוס תשלום פר זמן שיחה. אחי, איפה אתה? מה עם כל הדברים האלה שאתה לוקח בחשבון? אז אתה חושב שמודל של אחוזים זה לא טוב? מה עם רואה חשבון בריטיינר ועורך דין בריטיינר? מה עם כל הדברים האלה? אז אני חייתי בסרט, אחי. בטח לא האחוזים שאתה נותן, כי אתה אומר בוא אני אתן פה 50% מהחברה שלי מתנה, מהמחזור של החברה שלי מתנה כל חודש. זה לא תמחור נכון, אתה לא יכול לחיות ככה. אבל אני ראיתי במצב של היום, מספיק אני... אבל המצב של היום לא משקף חברה גדולה. הוא לא משקף לאן שאתה גודל. אתה נמצא עכשיו במקום האידיאלי שאתה, אני אומר את זה אחי, אתה חי אצל ההורים, אין לך משרד, אתה עובד מהמחשב בבית, הכל זה רווח כמעט נקי שלך, אתה עובד, אבל תנסה לגדול מזה, תתחיל כסף מספרים באמת, אתה מפסיד כסף, אין לך סיכוי להיות רווחי במודל הזה. באחוזים האלה. וואו. סליחה, אתה כן, יש לך סיכוי להיות רווחי במודל הזה, לא באחוזים האלה שאתה מתאר לי פה. אם עכשיו בוא, אני אתן לך דוגמה ממש מה שאני חשבתי. סתם נצטרך דוגמה 100,000 מחזור, אוקיי? אני מגיע ל100,000 שקל עם 3 אנשי צוות סך הכל. בוא נדע דפי נחיתה, קמפיינר שעושה קמפיינים במטה, איש מחירות, אוקיי? אנשי שירות מקבלים 20%, מתוך 100,000, 20,000 אליהם, 15,000 לאיש מחירות, נשאר פה 65,000, אוקיי? 65,000 זה להוצאות. נניח נשאר 30,000, 40,000. זה לא טוב? כאילו, איפה אני טועה פה? כי שוב אתה מפספס מה קורה שאתה עולה לרמה הבאה. עכשיו בוא נגיד, ויש לך מנהל מעל כל... כמה הוא מרוויח? מה? מה המנהל שלהם מרוויח? שהוא לא עושה דפי נחיתה. למה אתה צריך מנהל? אני אנהל. היום! בוא נדבר על חברה של 500,000 בחודש. מי ינהל? בחצי מיליון, אז אתה אומר כאילו בהמשך אתה צריך לשנות את המודל הזה? אתה חייב לשנות את המודל, המודל הזה לא נכון. כי אם יש לך מנהל שמנהל את הצוות של הנותני שירות, גם במחירות וגם נכון. מה הוא מרוויח? הוא ירוויח פחות מהאנשים שתחתיו? משמעותית? לא, אבל... אין משהו ירוויח פחות מהאנשים שתחתיו. אבל, אם צריך עוד דוגמה, כמה הוא מנהל? הוא יכול לנהל 3, 4, כמה אנשים, כמה אנשי שירות? כמה אתה יכול לנהל? אני יכול הרבה, אבל הוא לא אני, כמו שככה אתה אומר. אבל לא יודע, אבל בוא נראה כמה הוא יכול לנהל, אתה לא יודע, יכול להיות שהוא יכול לנהל, מנהל מוקד יכול לנהל לך גם 30 אנשי מחירות. בערך, נגיד אנשי שירות, כמה נהל לך יכול לנהל? יותר מזה, במוקד גדול יש לך מנהל מוקד, יש לך מנהלי צוותים, לכל צוות מחירות, ממה הם מרוויחים? אתה לא חושב על עצמך, אתה חושב על מה קורה עכשיו, שאליהו עושה הכל. נכון. אז זה מה שאני אומר, זה בסדר, אתה במקום בחיים שקודם כל זה שאני עושה שיחה עם ילד בן 13 וזה השיחה שלנו, זה נהדר, הלוואי והבן שלי גם יהיה לי שיחות איתו כאלה ואני אתחיל להגיד לו, אתה לא חושב נכון, וזה יהיה מדהים בעיניי, זה כאילו החלום שלי עכשיו. הוא רק בן 2, יש לי עוד 11 שנים, אז נשלח אותו עליך לקייטנה עד אז, תעשה קייטנת נוער כזה. אז אתה עוד לא שם בשביל להבין את זה, וזה בסדר, אבל אנחנו עושים את השיחה כדי שתבין, הנה, פתחת פור ענקי על המון בעלי עסקים עכשיו, שאתה מבין את זה עכשיו. אתה לא יכול, זה רק מראה לי שעוד תכננת נכון את השנה. הסתכל על זה בצורה מאוד שטחית. אני רוצה X כסף, אני רוצה X נותן שירות, אבל לא נכנסת לביזנס מודל באמת, כדי להבין כמה באמת. לא חשבתי על מיליון, לא חשבתי על טווח ארוך. גם לא מיליון, גם על 200,000, אתה לא שם. למה? אתה לא תהיה רווחי. אם אני עכשיו מגיע ל200,000, עם 6 אנשי צוות, 2 מונה דפי נחיתה, 2 אנשי מחירות, 2 קמפיינרים. אני מנהל אותם, אוקיי? בוא, זה לנהל כולה 6, אם אתה עושה להם הכשרה טובה ואתה עושה עבודה טובה, זה יחסית קל, יחסית. כמה לקוחות זה בחודש? כמה לקוחות זה בחודש? אתה צריך שכל לקוח, שכל איש שירות יעשה לך 50,000, אוקיי? לצורך הדוגמה. אם עכשיו אתה מוכר דף נחיתה אזור ה-3-4,000, אז אזור ה-10-12 לקוחות, אוקיי? לאיש שירות. לאיש שירות. אז איש שירות, נגיד, סתם צריך לעשות 10-12 דפי נחיתה, קמפיינר 10-12 קמפיינים, ואיש מחירות צריך לחסות 2 אנשי שירות. זאת אומרת שאם... לא, דברתי בכמה לקוחות בשירות, אז כמה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על... 20-30, כדי להגיע ל-200. אפילו 30. 30. בוא נגיד, מי מתעסק בלקוח לא מרוצה וביטולים? לא יודע, אתה צודק. מי מתעסק עם... לא, עכשיו, כרגע זה אתה. אם לקוח תובע אותך כי עשית לו נזק. מי מתעסק עם עובד שלך התפטר ויש לך עכשיו 10 לקוחות באוויר שמחכים לשירות. מי מתעסק... אתה. מי מתעסק עכשיו... יש לך קרייסס במחירות, שני אנשי מחירות שלך חולים, אין לך אנשי מחירות, יש לך ים של לידים מחכים. מי מתעסק אם עכשיו הקמפיין של הלידים שלך מביא לך ליד ב-250 שקל, 300 שקל.
אז אתה שוכח שבתיאוריה הכל יפה, כי המספרים יפים, הם לא עושים צעקות, הם לא צועקים עליך. אבל שזה 30 לקוחות שצריכים את הסרוויס שלהם, ובזמן, שם מתחיל הבלגן. אז אם זה היה במודל שכיר, איך זה פותר את הבעיה? אני לא הבנתי. כי גם עכשיו אם הם שכירים ופתאום 2 מפסיקים, לא, אז אני... אז אתה יכול להחזיק יותר כוח אדם באותו מחיר, כי עלות של לייבור, כוח אדם בחברה, לא אמור לעבור את ה-35%. מה הכוונה? 35%, עלות כוח אדם בחברה, לא אמור לעבור את ה-35%. מהמחזור. כן, בעסקים מהסוג שלנו, בסרוויס הזה, לצורך העניין. אתה לא אמור לעבור את זה, והשלך עובר את זה בהרבה. איך? כשאתה מתחיל גדילה, הוא עובר את זה בהרבה. כי המנהלים שלך, אתה לא לוקח אותם בחשבון עוד פעם, ואתה חייב אותם. כן, כן. וואו, אז אתה חושב ש-35% אתה מגיע עם זה שכירים? בוא נגיד, ואם אני מחזיק עכשיו 2 עובדים שכירים שעושים לי את הדפי נחיתה, ומעליהם מנהל, כמה הם יעלו לי? שכירים. תלוי בך כמה אתה משלם להם. תגיד לי, אני שואל אותך, תגיד לי. נגיד, 8 כל אחד מהם? נו. מנהל צריך יותר, 9, 10? 10 נגיד. אוקיי, 10, 8, 8, 16, 26. יפה. 26,000. והאנשי מכירות מקבלים נגיד בסיס של 6,000 שקל פלוס עמלות. כמה הם מגיעים? לא 15-20% עמלה, אתה מביא להם עד 8-9% עמלה. כן, כן, בטח. מה. בסדר? ואז במצב כזה, על אותם 200,000, שילמת בסוף לא יותר מ-60. מה? כן. עם מנהל. לא הבנתי איך הגעת לזה. תעשה את החשבון, פתח לך טבלה. אמרנו, אנחנו צריכים 6 אנשי צוות כדי להגיע ל-200. לא ספרתי את הקמפיינרים, אני חוזר בי, סליחה. עדיין אתה מגיע ל-70,000 שקל. בוא ניקח את הקמפיינרים. קמפיינרים ג'וניורים, שאתה מעסיק אותם, כן. 7,000 שקל. ג'וניורים, בלי ניסיון. אוקיי. קמפיינר לא עושה הרבה. בסדר, קמפיינר ג'וניור, בלי ניסיון, אתה יכול להעסיק אותו, בטח שאתה, אתה יודע, קמפיינר בלי ניסיון, פלט, 7,000 שקל, קל. 14,000 שקל, יופי. 14. לקחנו את שלושת האלה, זה 26. 26, כן. תחבר אותם ביחד, זה בדיוק 40. רגע, מה הם מנהלים לקמפיינרים? אתה שם את המנהל, הוא מנהל צוות של כל הדבר הזה. אז הוא מנהל כאילו אותם. אז יש לנו 26, אוקיי, הבנתי את זה. יש לך 14 זה 40, ועכשיו אנשי מכירות לוקחים כל אחד 6, זה בסיס, 12, אוקיי. ועמלות. 52? ועמלות. אתה מגיע לאזור ה-60. 60-70, לטופ. 60-70, כמה מתוך 200,000 זה 30% כזה. 30-35%, זה המספרים שצריכים. וכמה היינו מגיעים אם היינו עושים את האחוזים? תעשה את האחוזים. אנשי מכירות, היית מוכן להביא להם לבד 20%, עד 20%. 15%. אמרת 15 עד 20 מקודם, אני לא יודע. לא, אז 15, אנשי מכירות 15. ולסרוויס עוד 20%. 20%, ואין לך מנהל פה. וואו. אני בשוק. הבנת? תשמע, אני בשוק. שרף, פספסת פה פואנטה מאוד חשובה. יואו, הייתי בטוח שפיצחתי משהו. לא, לא פיצחת משהו. וואלה, מעניין. וזה רק מנהל אחד שנכנסנו פה. יש הרבה דברים שלא הכנסנו פה, וזה עוד לפני יש לך פה את היופי של ככל המחזור פה גם עולה, וזה גם אתה לא לוקח בחשבון. כי כרגע זה נשמע 35%, אבל היופי של כרגע אותו כוח אדם, אם הוא יודע להכיל פתאום 300,000 ולא 200,000, אז בכלל זה מטורף. למה זה בכלל מטורף? כי הבסיס הוא אותו בסיס. הוא לא משתנה בהתאם לגודל המחזור. כן, אבל... רק האחוז של העמלות של המחירות גדל. כן, הבנתי אותך. זה אומר שפתאום, נגיד היית ב-70,000, סתם אני נותן מספר, ב-200, ב-300 אתה תהיה ב-80,000. כן. זה ההבדל, אחי. זה מטורף, אבל למה שהם ירצו לעשות עבודה טובה יותר, לעשות עבודה מהירה יותר? כי אמרתי עכשיו ברגע שאני מגייס מישהו, יש לי חתיכת עבודה על הראש. אני צריך כל הזמן להגיד לו להשתפר, כל הזמן להגיד לו לעבוד מהר יותר. שזה מודל של אחוזים, זה ווין ווין. אתה רוצה להרוויח יותר? כך. נכון, ושוב, לא כולם בנויים, כי זה מודל של אחוזים, זה מאוד פרילנסרי. כשאתה מביא שכיר, הוא רוצה להיות שכיר. ועזוב את זה, אם חודש אחד היה יותר חלש, יש לך בום 70,000, אחי. אז בגלל זה אתה גודל בהדרגה, זה גם חלק מהעניין. בגלל זה אתה רוצה לבנות סיסטם, ולא פוקס. אז כשאני אמרתי לי את האחוזים, אני יודע שגם אם קמפיין פתאום טק, פתאום יש מכירות אחד חולה, סבבה. פתאום זה, אין לי. הוא טוב לך לכרגע, ושוב אמרתי, הוא לא טוב לגדילה. זה לא ביזנס מודל נכון לגדילה. עכשיו, אתה רוצה להמשיך לדבר על זה כייעוץ לעסק שלך, או שאתה... וואו, כי אני רוצה לשלוח לך חשבונית הביתה בקשר לזה. וואו, אז זה מעניין קודם כל, אז אם אי פעם חשבתם משהו כזה, אני מקווה שלקחו מזה. אפשר לעבוד בצורה הזאת עד נקודה מסוימת, אבל זה too much לחלק אחוזים מעסק בשלב שהוא לא נכון, ואז אחרי זה להמיר אותם למודל הכן נכון, אתה לא תצליח, אתה תאבד אותם. וואו. אגב, אז מה שאני לקחתי פה תובנה ממש טובה, זה לא לחשוב על השלב הבא, אלא 10 צעדים קדימה. לרוב אני, פעם נפל לי תובנה דווקא הפוך. אמרתי, תתקדם שלב אחד קדימה, ואז תדע מה ההמשך. אבל עכשיו פתאום אני מבין הפוך, לא, אתה קודם כל צריך להבין איך לעשות את זה בצורה טובה, אבל זה מעניין עם השכירים, באמת איך לעשות את זה כמו שצריך, אני אשב על זה היום, אוקיי, ומה לדעתך הטעויות הנפוצות שיזמים, בעלי עסקים עושים בתחילת הדרך, שלא נותנים להם לפרוץ ולהגיע לסקינים גדולים, ובטח שלא על מה שדיברנו. אז הנה אמרנו לך, לא סתם.
שוב, וואו. טעות הנפוצה, אחת, אני חייב לבחור אחת, יש מיליון, אבל בוא נבחר לא, אחת. בוא תן כמה אפילו, שבאמת יעזור לנו להשתפר. מה שאמרנו לבחור פה הנחמד שהיה מקודם, בוא אחלה השם שלו. לידור בראל. לידור, אחלה גבר, חמוד. מיקוד. קל להגיד כן להזדמנויות, במיוחד שאתה גדל. ככל שאתה גדל, מגיעים הרבה יותר הזדמנויות לפתח הבדל שלך, ואתה רוצה להגיד כן להכל, כי הכל נשמע טוב, אני חייב, אני רוצה. כן. אז מיקוד. יש לי תוכנית, אני רוצה להצמד לתוכנית. אני לא אומר לנצח לא לשנות כלום. נראה לי רוב האנשים אין להם תוכנית, אבל כן. יש לי כיוון. בחרתי דרך. בוא נדבוק בדרך. בוא נהיה ממוקדים בדרך. בזמן הפנוי שלי אני לא לחשוב מה עוד, אלא איך אני יכול לשפר, איך אני יכול להגדיל, איך אני יכול לעשות טוב יותר. כאילו, זה טעות נפוצה של הרבה יזמים מתחילים. בסדר? אז זה אחד. 2. בוא ניקח את הדבר השני שהוא סופר סופר קריטי בהקשר הזה, וזה הבנה עסקית, הביזנס מודל. מה נכון? איך אני מתמחר דברים נכון? איך אני, קודם כל, תמחורים זה לשני הכיוונים, תמחור עבור לקוחות ותמחור... עובדים. תמחור עובדים, בדיוק. איזה סטרקצ'ר של מערכות אני בונה נכון בעסק ומתי? מתי אני עושה השקעה גדולה בעסק ומתי אני מתחיל בעלה בבעלה ומתקדם? כאילו, מתי אני עושה את השיפטינג הזה? זאת אומרת, כל ההבנה של מודל עסקי, מודלים עסקיים של איך עסק בנוי, זה מיומנות נפרדת מהמקצוע שאתה עוסק בו. כי להיות קמפיינר טוב, או בונה דפי נחיתה טוב, דפי מחירה טוב, זה מיומנות נהדרת. אתה איש מקצוע מעולה. אבל שים בצד את היותך מנהל עסק. זה מקצוע אחר לגמרי. ולהיות מנכ"ל של חברה, זה לא מנהל עסק. אני אומר לך, עברתי. אני את השנה האחרונה חוויתי, בדיוק שלחתי אני צריך לתת טלפון, נראה לך משהו ממש מגניב. ב-2023, כתבתי סיכום חציון על מכללת ריצ'ר. כן, ושלחתי לכל החבר'ה בקבוצה של הנציגים, של כל העובדים בעצם, את המצגת הזאת היום, כדי שיראו, קודם כל שיראו את הצמיחה של החברה, איזה מטורף. ואז שלחתי להם את הדבר, יש פה סעיף, הנה רואה? אני לא רוצה שיראו במצלמה כתוב פה דברים, אבל 3, ניהול. לא קיים ניהול טוב בריצ'ר, נקודה. שלו יפרח הוא יזם, פרויקטור ומשווק טוב, אבל לא מנכ"ל וזה פוגע בחברה. רשמתי את זה על עצמי. אוקיי. רשמתי את זה כי זה היה באמת תורפה. אני אחלה בכל הדברים האלה, אני באמת משווק טוב, אני יזם טוב, להרים פרויקט מ-0 למצב שהוא עושה 1,200,000, 3, 10. אני טוב להרים משפך שיווקי מטורף, שעושה את הכסף הזה. יודע לעשות הכל בהקשר הזה טוב. אני לא יודע להיות מנכ"ל טוב, וזה פגע בחברה. ואז מאותו יום, הפרויקט שלי היה עם עצמי, בוא תהיה מנכ"ל טוב. וכשלמדתי להיות מנכ"ל טוב, הבנתי כמה דברים. למה אתה צריך להיות מנכ"ל טוב ולא להביא מישהו שיעשה את זה טוב? כי הבנתי שאם אני רוצה את הקפיצת דרך המשמעותית להגיע לחברה של מיליארד, זה חלק מהסקיל סט שאני חייב. אני חייב את היכולת הזאת. כן, אבל מה שעשית פה, אתה מפתח יכולות שאין לך, במקום להתמקד במה שאתה כן טוב בו. אבל הבנתי שזה יכולת שאני חייב שיהיה לי. וואו. אני חייב שיהיה לי. אז אתה אומר כאילו גם את הדברים האלה אתה חייב, ואני אפילו, אני עוד חושב על מה שאמרת עם אנשי צוות, ואז שם אני אומר גם אם אתה מביא שכירים, מי עושה את הביטולים? אני אגיד לך יותר מזה, לכיוון הגדילה, כשאם אתה הולך לכיוון גדילה, ככל שאתה נהיה בעל עסק והעסק שלך גדל יותר, אתה מתרחק מהמקצוע יותר. אני משווק מעולה. אני חושב שאני מהטובים בישראל. אבל היום אני כמעט ולא נוגע בשיווק, רק באסטרטגיה שלו. אני כבר לא עושה שיווק אין זון בשנה האחרונה, כי אני לא מגיע לזה. שיש פרויקטים חדשים כמו הסטארט-אפ שאנחנו משיקים, אני כן אבנה את כל הפאנל בעצמי, איזה כיף זה, אני עף על זה, וזה יצליח. כי אני יודע שאני עושה את השיווק, אני יודע שזה יצליח. אממה, בשנייה שאני עושה לאנץ' לזה, ייכנס קודם כל משווק בחברה, שהוא לא אני. הבנתי אותך. יש לי את המתכנתים, יש לי את ה-ish UI, ומיד נכנס המשווק אחרי שאני עושה את הלאנץ'. אני רק מרים את זה ונותן לו לעבוד משם. למה? לשאלתך, אגב, שאלת על מכללת הוידאו, מה זה נתן לי? כשקניתי את המכללה, עשיתי תיקון לכל המשפך השיווקי, וביום שקניתי אותו, בחודש וחצי אחרי, כבר החזרתי את כל ההשקעה שלי. וואו. וואו. וכל חודש אני מכניס... אחרי הוצאות או לפני? אחרי. וואו. וכל חודש אני מכניס 7 ספרות, כאילו עברתי את ה1,000,000 בהכנסה. אני בשוק, חייב לוקח איזה חצי שנה, שאתה מחזיר, ומשם זה רווח שנים קדימה. אבל בגלל שאני יודע לעשות פאנלים שיווקיים נכונים לעולם הזה, אני יודע מהר... מה זה, מה בפאנל? בוא, שפוך. אני מבין משהו שהמתחרים שלי לא מבינים. אוקיי, ודיברנו על זה. נראה לי, אני יודע מה, כן. אתה יודע מה. וברגע שהבנתי את זה, זה המשחק. אתה חושב אבל שזה... עזוב, אני לא אפתח על זה פה, אבל כן. אני מנצח, אחי, עזוב אותך. אין להם סיכוי לנצח אותי, כי הם לא מבינים את המגרש, הם במגרש אחר. הם מתחרים פה שאני כאילו לפניהם 10 צעדים, הם לא מבינים את המגרש, וזה מדהים לי. אז בגלל זה אני מנצח שם. אז בגלל זה לקחתי את המוצר וקניתי, וזו עסקה ששווה מיליונים בסוף, ואני יודע להחזיר את ההשקעה הזאת כל חודש בחודשו עכשיו. כן, זה מטורף. זה נכס יותר טוב. אתה מראה שקנית דירות. מה יותר רווחי? ברור שזה.
כאילו, ההשקעה הזאת של חברה. בדיוק, אז למה שלא תקנה סתם, צריך דוגמה, עוד כאלה? אבל יש הבדל בין כסף של חברה לכסף שיוצא הביתה. כסף שיוצא הביתה אין לך מה לקנות איתו, אני לא יודע מה לקנות איתו עוד חברות. החברה קונה חברות. תשאיר בחברה, לא? לא, לפעמים אתה רוצה גם לקנות דברים הביתה, שיהיה, אתה יודע. מה זה משנה? צעצועים. וואלה, מעניין. אגב, תספר להם את הרווח שעשית על הדירות. אני שמעתי רווח מטורף שהוא עשה. אתה נכנס פה לעסקה, בסוף התקראו אותי בבאר שבע. כן, עשינו סיבוב טוב על עסקה מדהימה בבאר שבע, שקנינו אותה ב-200,000 מתחת למחיר השוק, ומכרנו אותה בכמעט 200 מעל. לא הרבה זמן אחרי. עכשיו אני חושב באמת על המודלים האלה של השכירים. לדעתי זה משהו פה מטורף. כאילו, לא לעבוד עם פרילנסרים, רק שכירים. בגדילה זה לא יעבוד לך. לא, אתה יכול לעבוד במודל של פרילנס, אבל לא באחוזים. אתה צריך לעבוד במודל חכם, אתה צריך להיות יותר חכם. עכשיו, זה מה אז שוב, חוזר לטעות הזאת. ככל שאתה גדל, והעסק שלך גדל, אתה מתרחק מהמקצוע. אתה נהיה יותר בעל עסק, ולרוב האנשים אין סקילסט של בעל עסק. איזה סקילס צריך שם? קודם כל, אמרנו, הבנה של ביזנס, זאת אומרת, ביזנס מודלס. לדעת, להבין פיננסים, להבין מספרים באמת, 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 באמת טוב. למה שלא תבין למשל איש פיננסים? יש לך כסף להביא CFO שעולה 40,000 שקל בחודש עכשיו? לא. תודה רבה. אתה לא שם, אז אתה צריך את הסקילסט הזה. וואו. בשלב של הצמיחה, זה אתה. אתה ליטרלי הכל. זה בסדר, זה שלב של צמיחה, אבל זה כבר להיות הכל בניהול. ואז לאט לאט אתה מביא אנשים הרבה יותר טובים לך לכל דבר. אתה נהיה מנהל כבר, אתה לא יזם. בדיוק, אתה מנהל של העסק, בדיוק, זה השינוי. היזם מקים את העסק. ואתה צריך... גורם לו לעבוד. המנהל מנהל את העסק, זה סקילסט שונה. אבל אתה צריך להיות מנהל. זה סקילסט שונה לגמרי, זה מה שאני אומר. וואו. ואני הבנתי שאם אני רוצה את הקפיצה הבאה שלי בחיים, אני חייב להיות מנכ"ל ממש, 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 ממש טוב. כי אני רוצה, אמרתי לך, לא להשאיר ירושה, אני רוצה להשאיר מורשת. זה שונה. איזה שיפורים עשית באותך מנכ"ל שגרמו לקפיצה? פשוט למדתי, הסקיל הכי חשוב קבלת החלטות. למדתי לקבל החלטות בצורה מדהימה. אני זוכר את הימים הראשונים שלי בחברה. דנו טיפה זה. אי אפשר לתת את זה, כי זה, אני לא יודע גם איך ללמד את זה, אבל פשוט אני כל יום, כל סוף יום, הסתכלתי על החלטות שקיבלתי, שיתפתי את הסמנכ"לית תפעול בהחלטות שקיבלתי, ובהתחלה גם היה לי מאוד קשה, יש לי עוד 3 שותפים בכל החברות, אתה יודע. אז כשאני מקבל החלטות, כל פעם שיתפתי אותם והתייעצתי איתם. ואז אתה מבין, לא, אתה לא יכול, אתה מנכ"ל. אתה צריך לקבל אותם לבד. מינו אותך, כאילו, הסכמנו כולנו ביחד כדירקטוריון, שאני המנכ"ל. אני מחליט. ואני מחליט לפטר את שותף שלי, הוא מקבל את זה באהבה, והוא אומר, פיטרת אותי. אשכרה. הוא עדיין שותף בחברה, הוא יקבל דיבידנדים, אבל הוא יקבל משכורת, והוא ילך הביתה ויעשה מה שהוא רוצה. ואם אני מחליט, מחר בבוקר, לסגור את המוצר הכי רווחי שלי, כי החלטתי כמנכ"ל, אני אעשה את זה. האם זה מטומטם? כן. אבל אני אעשה את זה וזה יקרה, והם יכולים אחר כך לעשות ישיבת דירקטוריון ולהדיח אותי, כי אני מנכ"ל מטומטם. זה יכול להיות. אבל הבנתי שאני חייב לסמוך על עצמי ולקבל החלטות, ואז אתה בכל יום במיליון החלטות. הסמנכ"ל מכירות בא בדרישה לקנות עכשיו 40 מחשבים חדשים למוקד, או 30 חדשים למוקד, 30 אוזניות, 30 זה, 30 זה, בום, להשכיב מה לבחור? יקר, זול, אמצע. להשכיב עכשיו את כל זה, האם אני בכלל מוכן להשכיב את זה עכשיו? בא אליך ביציאה, אני רוצה לעבור CRM, מערכת ניהול חדשה, להחליף CRM עכשיו זה. באים אליך ביציאה פתאום של, יש משבר עם לקוח, 1, 2, 3, מה אתה עושים? יש מלא דברים, במלא מחלקות שונות. קבלת החלטות, הייתי חוזר הביתה בימים הראשונים שלי, drained. פתאום התחלתי לראות נטפליקס. פתאום התחלתי לראות טלוויזיה, סוף, באמת הבנתי למה לראות טלוויזיה. אני צריך, רגע, לא לחשוב. לא לחשוב. אז קבלת החלטות זה סקיל שהוא קריטי. זה לא אני לעצמי, זה אני עבור אחרים, וזה משפיע על המון אנשים, כל דבר. הדבר השני שדיברתי עליו זה פיננסים, להבין מספרים, להבין כסף, להבין מיסוי, להבין... כל החלטה יש לה בסוף אימפקט פיננסי בצורה כזאת. אחרי צריך להבין מהו. חייבים להבין מהו בראייה של היום, מחר, מחרתיים, עוד חודש, עוד שנה. הדבר השלישי זה לדעת לקבל החלטות שהן לא מוטות רווח מיידי, אלא רווח עתידי. זה מאוד קשה. וואו, כן. זה מאוד קשה. כי אני יכול להגיד לך עכשיו סיטואציה, ואני אספר לך סיטואציה אמיתית, כשהגעתי למכללת ריצ'רס זה כבר אחרי ההצלחות שהיו בחיים, וכשהקמתי את המכללה, בנינו אותה בצורה כזאת, שבגלל שהסתכלנו כל כך על רווח עתידי, גם היה איזה שלב שהיינו צריכים להביא כסף מהבית, זה עוד 600,000 שקל כדי לפצות על תזרים שלילי שהיה. זה טוב? היינו רווחיים, החברה הייתה רווחית תמיד, אבל תזרימית היא לא הייתה. כן. אתה יודע מה ההבדל בין... בטח, כי נגיד פורסים תשלומים וכאלה. יפה. אגב, סתם, עשיתם ניקיון כאילו, או לא? גם, כן, עבדנו גם עם מודלים של ניקיון, גם הכנסנו עוד פתרונות תשלום לאורך השנים, לא משנה, גם יש לנו פיקדון חיילים משוחררים, מוכרים משרד עבודה, אתה יודע, כל המשחק הזה, בסדר, אחלה, שם את זה בצד, ועדיין, בתחילת הדרך, בגלל שזה משחק ארוך טווח, ידענו שיהיה לנו מתישהו בעיה תזרימית, והיינו ערוכים לזה, ושמנו את הכסף תזרימית. אנחנו יכולים להוציא אותו החוצה, כבר מזמן האמת, אנחנו יכולים להוציא אותו החוצה, אנחנו בוחרים לא להוציא אותו. כדי להשאיר את הגדילה ואת הצמיחה. לא רק. כי כשאתה מכניס כסף לחברה, זה גם השקעה שלך, זה הלוואת בעלים.
ולהלוואה יש ריבית. אז הכסף שלי הוא לא סתם יושב בקופה, הוא צובר ריבית. אתה צובר ריבית כאילו מהחברה. ואז כשאני מושך את הכסף חזרה הביתה, אני מושך אותו ומשלם רק מס רווחי הון על הריבית, שהכסף שלי צבר. כן. אתה מבין? כן. שזה שווה ערך לדיבידנד, אבל בלי המס חברות. בלי המס, כאילו, אני חוסך פה 20% ומשהו מס. זאת אומרת, אני רק משלם את המס רווחי הון על החלק הקטן הזה. יפה, יפה. אז כאילו, זאת אומרת, אז יש פה הרבה דברים קטנים שאנשים חושבים עליהם ולא מבינים אותם, כאילו, צריך להיכנס לכל הדברים האלה עד הסוף ולהבין מה זה אומר כסף. ולהבין את זה, מספרים זה קריטי. איך למדת כסף סתם? הדבר הנוסף, מה? איך למדת כסף על כסף פיננסי וכל זה? פשוט, אני לא אשקר לך, יש לי יכולת, לא יודע, יש לי יכולת לזה. לא יודע איך להסביר לך. לא קורס, לא למדת כלום, פשוט טק. אני לא יודע איך להגיד לך את זה בצורה כנה. וואלה. אני אשב איתך עכשיו, אני לא סתם זורק לך מספרים פה ובערך מבין את העסק שלך מאוד מהר. א', כי אני גם מבין את העסק שלך, אבל תושיב אותי על כל עסק, תן לי לשבת לו יום בחברה, בלי להיכנס למספרים והדוחות, להבין מי האנשים שיש, להתחיל להעריך עלויות משכורות, להסתכל על הסקייל השיווקי שלו, להסתכל על הסקייל מכירות, להסתכל על איזה מערכות, אני זורק לך סוף היום, אתה מכניס X, זה הרווחיות שלך, ואיך שאני מפספס רק ב-10% למעלה או למטה. וואו. אני לא יודע איך להסביר לך את זה, יש לי איזה משהו לזה. שמתי לב, זה ממש טוב מה שלמדתי מפה המון באמת. אז אני פשוט קולט את זה, אז אני לא אשקר בהקשר הזה, אבל אני בטוח יש דרכים ללמוד את זה. כאילו, אני לא יודע להגיד מה הם. יש עוד משהו ספציפי שאתה חושב שצריך ללמוד כמנכ"ל? אמרתי, מנהיגות. אוקיי. קריטי, כי הרבה מהדברים שתקבל החלטות לגביהם, זה לא תמיד יבוא טוב לצד השני, ואתה צריך לגרום לו להבין את המסר, למה זה נכון לחברה. אתה צריך לדעת למכור את החזון של החברה לאנשי צוות, זה ממש מיתוג פנימי, להגיד להם למה ולרתום אותו למשימה. אז מנהיגות היא קריטית בעיניים שלי, כי מנכ"ל טוב גם מנהיג טוב, זה מה שאני רואה. אני חושב שזה עיקר הדברים, והוא צריך להבין קצת בכל מחלקה. לפחות קצת. הייתי מעדיף הרבה, אבל קצת. אני איש מכירות טוב, אני לא איש מכירות הכי טוב, אני איש מכירות טוב, אני איש שיווק מהטובים, אני איש קשר לקוחות מדהים, אני מבין משפטי, אני מבין פיננסים, גם כן מעולה. כאילו, זאת אומרת, אני טוב בהכל, אני לא 100 בהכל, חוץ משיווק. אבל אתה טוב קצת. אני טוב מעל 50%, לא אשקר, אני טוב יותר מרוב אנשי צוות שלי ברוב המחלקות, ואני קיצוני, כי אני באמת הייתי הרבה one man show בתקופות ארוכות, כאילו, גם בחברה של עשרות מיליונים בשנה הייתי על הכל. וואו, זה המון. אז זה לא חוכמה. אתם לא יודעים איזה קשה זה להגיע באמת לעשרות מיליונים כשאתה לבד, זה לא נורמלי, כי תחשוב עכשיו סתם, אם אני 100,000 לבד, זה מטורף. כן, לא, היינו בעסק שהוא גם סקיילבילי במקרה הזה, כמו שדיברנו בהתחלה. זה כן קשור. במקרה של העסק הזה ספציפי, אבל הייתי גם... אבל אז זה מניף לך כסף, ואז אתה 600,000 מהבית, היה לך יותר כדי להשקיע. לא. אתה לא חושב שזה קשור? לא, זה לא קשור. באמת שלא. כי גם זה, אם היית בהרצאות שלי והיית מגיע לכנסים, היית יודע שבאחת ההרצאות הראיתי איך עשיתי את המיליון הראשון בעצם בלי כסף מהבית. כאילו, ועדיין השקעתי 100,000 בשיווק. כי אתה יכול לעשות הון חוזר מאוד מהיר אם אתה עובד בצורה נכונה עם הכסף. כן. טוב, יאללה, מדהים, היה פרק מדהים, האמת הפרק הכי טוב שלי אישית היה, צברתי פה המון ידע וערך. אחרי כל האורחים האלה שהיו, כבוד. כן, מדהים, תודה רבה קודם כל, ואגב, כל מי שרוצה פרטים, יש לו הכשרה על שיווק דיגיטלי, שם גם אני התחלתי, ממליץ לכם באמת בחום, אני אשים כאן את הכישורים למטה, שיהיה לכם בהצלחה, גם תעקבו אחריו, הוא מעלה תוכן אותנטי, כמו שהוא אמר, ויאללה, שיהיה בהצלחה, תנו בראש.